כתוב זה לא תעמם. הנושא, כמו שאתם רואים, כותרתו היא בשתי מילים טעמי המצוות, אבל ביותר משתי מילים, כותרת קצת יותר ממצה שתתבהר יותר לקראת הסוף, זה טעמי המצוות וסוד תחילת המתים. מה הקשר? אנחנו נראה במהלך הדברים. טעמי המצוות וסוד תחיית המתים. הנושא הזה של המצוות, או טעמי המצוות, זה נושא שטעון הסבר מהסיבה שאנחנו כבני אדם, כיצורים אינטליגנטיים אבל בטלנים, אנחנו זקוקים תמיד לצידוקים או להסברים שכליים למה לעשות מה שאנחנו עושים. וכשאנחנו מבינים את התועלת של הדברים, אז יש לנו מוטיבציה לעשות אותם. כשאנחנו מחויבים לעשות דבר מסוים בגלל שאלה הם תנאי המקום, תנאי דברים שפשוט ילד בבית ספר צריך לשמור את החוקים של בית הספר כדי שלא ינקטו כנגדו סנקציות. הוא לא מזדהה אבל לגמרי עם הדברים האלה. ככל שאנחנו מבינים את המשמעות של הדברים, יותר קל לנו לעשות אותם. המצוות בתורה, נפרט בהמשך את המספרים השונים של המצוות שמתייחסים לדברים שונים, אבל בסך הכל, מצוות התורה הן מצוות שבקלות אפשר לחלק אותן לקבוצות. כאלה שאנחנו מאוד מבינים ומזדהים עם נחיצותם ואין לנו בעיה לקיים אותם, וכאלה שאנחנו ממש לא מבינים מה הצורך בהם. אז אני רוצה לנסות היום להבין את עד כמה שניתן, להיכנס לעומק הסוגיה הזאת כדי להבין בגדול, לא להיכנס כמובן לכל מצווה ומצווה לבאר את טעמיה, אבל את הרעיון הכללי. ונתחיל ממקום מאוד מוכר, אמור להיות מוכר, משנה מפורסמת במסכת אבות, פרק ו' משנה י' ב', אנחנו אומרים אותה בהזדמנויות שונות, בדרך כלל לפני, אחרי לימוד תורה, לפני שאומרים קדיש, אחרי לימוד התורה, אז מביאים את המשנה הזאת. אז בואו נקרא אותה וננסה גם להבין אותה, כי יכולים להכיר אותה בעל פה, רק יש לה משמעות לכל מונח שמופיע פה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רבי חנניה בן עקשיא הוא אחד מהתנאים במשנה, והוא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדו. אם ננתח את מה שכתוב כאן, אז כתוב פה בפשטות שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותנו. צריך להבין את המשמעות של המילה לזכות. המילה לזכות יש לה שתי משמעויות, מלשון זכות, זכויות, ומלשון זיכוך. ושתי משמעויות נכונות במקרה הזה, ואת זה ננסה להסביר היום. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ישראל, כלומר, למעט את מי? למעט את יתר בני האדם בעולם, אומות העולם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. מה זה הרבה? הרבה זה הרבה. אבל הרבה זה תמיד משהו שאתה צריך לו נקודת יחס. 8 זה יותר מ7, אבל זה פחות מ9. ולכן, כשאנחנו מדברים על הרבה ביחס למה? אז כשם שישראל זה בא למעט את אומות העולם, המפתח להבנת העניין של ההרבה זה המצוות שישנן לישראל לעומת המצוות שיש לאומות העולם. לאומות העולם יש דבר שנקרא 7 מצוות בני נוח, שכל בני האדם בעולם מחויבים בהם. נסביר אותם ונראה אותם בהמשך מהם. יש להם 7 מצוות. ביחס ל7, 613 זה הרבה. וזה מה שכתוב כאן. כלומר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, לכן הוא הרבה להם תורה ומצוות ביחס לאומות העולם שיש להם רק 7 מצוות, שנאמר השם חפץ למען צדקו. למען צדקו הכוונה היא כדי לעשות צדק. לכן יגדיל תורה וילדיו. מה שאני מנסה להבין זה מה פירוש, מה המצוות עושות לנו. מה פירוש שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אז כבר התחלתי עם זה שאמרנו שהמילה לזכות
פה, בהקשר הזה, כשהוא כולל את שני מושגים. גם זכות וגם זיכוך. בואו נתחיל מהמושג השני, זיכוך. מה זה זיכוך? מזכחים דבר שטעון זיכוך. יש מים עכורים ומים זכים. מים עכורים הם מים שמעורבים בהם דברים שלא שייכים. לכלוך או כל דבר אחר שהוא לא שייך למים. ואם מזקקים את המים ומזכחים את המים, אז אנחנו יוצרים פה מים נטו. העניין שצריך לזכות, זה אומר שיש פה דבר עכור. עכשיו, האחירות שצריך להבין את משמעותה, והדברים האלה יתבררו יותר בפנימיות של הדברים, בתורת הקבלה, בתורת הסוד, יש בעולם, בבריאה, דברים זקים יותר ודברים עכורים יותר. עכשיו, האחירות הזאת קיימת בכל הבריאה, בכל אלמנט בבריאה, ואנחנו מדברים פה עכשיו על מי שהם ברי מצווה. ברי מצווה זה יצורים אינטליגנטיים שיכולים לזהות ציווי, יכולים לזהות מצווה, ויכולים לבחור האם לממש את הציווי כן או לא. ולכן אנחנו מדברים עכשיו רק על השכבה הזאת. לא על הדומים, על הצומח, על החי, אלא על האדם. באדם כנראה, לפי מה שכתוב כאן, יש בכל אדם אחירות מסוימת שצריך להבין מה טיבה, ואותה צריך לסלק כדי להגיע אל הדבר האמיתי, אל הדבר הטהור שנמצא באדם. עכשיו, הואיל והקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל דווקא, יותר מאשר את כל האחרים, לכן הוא נתן להם אמצעי זיכוך מפורטים יותר. לא רק מפורטים יותר, זאת אומרת, זה לא רק הרבה ביחס למעט, אלא ההרבה הזה זה כל מה שיש, שזה ה-613. נסביר את הדברים האלה יותר לעומק בהמשך. בכל מקרה צריך לדעת בגדול שבכל הבריאה כולה, אבל אם אנחנו מתמקדים במין האנושי, באדם, בעולם, יש דברים שמעכירים, דברים שמסתירים את הדבר האמיתי, והם מעורבים בתוך הדבר האמיתי, וצריך לסלק אותם כדי לגלות את הדבר כמו שהוא. עם ישראל קיבל את התורה, והעניין של נתינת התורה זה כדי לזכך את ישראל. מה זאת אומרת? מהו הדבר האחור הזה? איך המצוות הן אלה שמזכחות אותו? זה הנושא שלנו. כאמור, מדובר בדברים מאוד נשגבים שנמצאים בתורת הקבלה, מפורטים, מבוארים בתורת הקבלה, אבל יש להם גם אזכורים ברובד הפשט. ונראה כמה נספיק מזה, אבל זה פחות או יותר הנושא. עכשיו, תבינו לבד, עוד לפני שאנחנו מתחילים לדבר, שאם נבין את העניין הזה, אז בדיוק נוכל לפתור את הבעיה שהעליתי בהתחלה, שכשאנשים עושים פעולות והם לא מבינים את משמעותם ואת נחיצותם, אז הם עושים את זה בכבדות, בעצלות, מתוך תורח, מתוך זה שזה מין מסע כבד. אבל אם אתה מבין מה זה עושה, אז ממילא באופן אוטומטי המוטיבציה היא הרבה יותר בריאה וגדלה. זה לכן החשיבות של העניין הזה. עכשיו, אנחנו הולכים למסע, לדעתי, מרתק. אני מאוד אוהב את השיעור הזה, למרות שלא יוצא לי הרבה לתת אותו. חבל, אני חושב שכדאי, והנה הזדמנות. בואו נתחיל מכמה מקורות כדרכנו, שבהתחלה יראו כמקורות טריוויאליים, אבל כל אחד מהם יוסיף איזשהו נדבך לתוך הפסיפס שייבנה כתוצאה מזה. סיפור. מופיע במדרש תנחומה, דיאלוג שהיה בין רומאי בשם טורנוס רופוס הרשע. הוא היה אחד מהנציבים הרומאים אחרי חורבן הבית השני בארץ ישראל, והוא בא לדיון פילוסופי תיאולוגי עם רבי עקיבא. רבי עקיבא המפורסם, שאותו אחר כך הרומאים הוציאו להורג. אבל לפני זה היה דיון בינו לבין רבי עקיבא, בין טורנוס רופוס לרבי עקיבא. בואו נראה מה אומר המדרש. שאל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא, איזה מעשים נעים, של הקדוש ברוך הוא או של בני אדם? עכשיו, אתם מכירים את הספורט הזה של להתקיל את הרב? יש מין אנשים שבאים להתקיל את הרב. לשאול איזו שאלה שהם לא באמת מעוניינים בתשובה, הם מעוניינים כאילו לעשות צחוק או להתקיל.
אז הנה, זה דבר עתיק, זה לא התחיל היום. טורנוסטרופוס עשה את זה לרבי עקיבא. אבל מה שהמתקילים קצת שוכחים זה שאם הם הולכים לרב אמיתי, הוא יודע לקרוא את התמונה היטב עוד לפני. רבי עקיבא ידע שלא מדובר פה בדיון פילוסופי תמים ובשאלות תמימות, אלא הוא הולך להגיע לאיזשהו מקום, ורבי עקיבא בחוכמתו כבר בהתחלה הוציא לו את האוויר מן המפרשים. אז בואו נראה על מה מדובר. שאל טורנוסטרופוס הרשע את רבי עקיבא, איזה מעשים נעים של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? מי עושה מעשים יותר מושלמים, יותר יפים, יותר טובים, יותר איכותיים? הקדוש ברוך הוא או האדם? הציפייה של טורנוסטרופוס כמובן לרבי עקיבא להגיד, בטח שהקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה. ואז רבי עקיבא להפתעתו עונה לו, הפוך ממה שהוא ציפה, אמר לו של בשר ודם נעים. אומר לו, מעשה האדם נעים, משובחים, מושלמים יותר, טובים יותר מאשר מעשה הבורא. אמר לו טורנוסטרופוס, אז טורנוסטרופוס הבין שהוא הבין לאן הוא הולך. ואז הוא בא אליו, הוא לא אומר לו, תראה, איך אתה אומר דבר כזה? מה אתה רב? מה אתה, אתה, אתה עכשיו כאילו שם את הקדוש ברוך הוא במצב של עמדת נחיתות לאדם? לא לשם הוא הולך. לא פעם, מדובר פה בשני אנשים מאוד חכמים, והוא עכשיו הולך מכיוון אחר. הוא אומר לו, רגע אחד, אתה לא יכול להגיד דבר כזה. עצם היכולת להניח שאולי מעשי האדם גדולים ממעשי האלוקים הם בלתי אפשריים. וכי האדם, הוא מדבר על אז, וזה נכון גם לימינו, וכי אדם איזשהו יכול לעשות, לברוא את העולם? אז ברור שלקדוש ברוך הוא יש יכולות עשייה הרבה יותר גבוהות מאשר לאדם. אמר לו טורנוסטרופוס, הרי השמיים והארץ, יכול אדם לעשות כיוצא מים? אמר לו רבי עקיבא, לא תאמר לי בדבר שהוא למעלה מן הבריות, שאין שולטין עליו, אלא הם עוד דברים שהם מצויים בבני אדם. אומר לו רבי עקיבא, זה לא שאלה מה שאתה שואל, כי אתה מדבר פה על עכשיו על יתרון של האלוקים על פני האדם, כאשר האדם בכלל לא שייך לאפשרויות של בריאת מציאות כזאת. בוא ניקח דברים שגם האלוקים עושה וגם אדם יכול לעשות, ושם אני אומר לך, האדם מעשיו מושלמים יותר. טורנוסטרופוס הבין שההתקלה לא ממש הצליחה פה, אז הוא אומר לו, אתה יודע מה, בוא נדבר גלויות. הוא שואל אותו, אמר לו, למה אתם מולים? למה אתם עושים ברית מילה? למה אתם עושים ברית מילה? הקדוש ברוך הוא ברא את התינוק בלי, עם עורלה. ואתם מסירים את העורלה, כאילו אתם מתקנים את מעשי האלוקים. לשם הוא רוצה להגיע מההתחלה, כן? אבל אחרי שהוא הבין שהוא קצת הסתבך עם הניסיון התקלה, אז הוא אמר לו, אוקיי, בוא נדבר ישר. אמר לו, למה אתם מולים? אמר לו רבי עקיבא, אני הייתי יודע שעל דבר זה אתה שואלני. ידעתי שלשם אתה הולך להגיע. ולכך הקדמתי ואמרתי לך שמעשה בני אדם נעים משל הקדוש ברוך הוא. בדיוק בגלל זה אמרתי לך מראש שמעשה האדם מושלמים יותר, נעים יותר, יוצרים תוצאה סופית נכונה יותר מאשר האלוקים. הביא לו רבי עקיבא להמחיש את זה, שיבולים וגלוסקאות. שיבולים זה שיבולים, חיטה שצומחת בשדה בתוך השיבולים, נכון? הגרעין של החיטה נמצא שם. עכשיו, הגרעין הזה לוקחים אותו, טוחנים אותו, ועושים את כל התהליך של האפייה ומגיעים למוצר המוגמר שזה עוגה, או לחם. עוגה, בלשון חז"ל, נקראת גלוסקאה. גלוסקה. גלוסקה זה עוגה. אז הוא אומר, הנה, אני מביא לך חיטים, את החיטים עשה אלוקים, את העוגה עשה האופה. מה אתה מעדיף? לאכול את החיטה איך שהיא, או לאכול את העוגה המוכנה? הביא לו רבי עקיבא שיבולים וגלוסקאות. אמר לו, אלו מעשה הקדוש ברוך הוא, ואלו מעשה ידי אדם. אמר לו, אין אלו נעים, הגלוסקאות, יותר מן השיבולים? אז טורנוסטרופוס לא מתבלבל כאן, והוא ממשיך ושואל. אמר לו טורנוסטרופוס, אם כך, אם הקדוש ברוך הוא חפץ במילה, למה אינו יוצא הולד מהול ממעי אמו? אם זה באמת כך, אז למה הקדוש ברוך הוא ברא את העובר, את התינוק, עם עורלה, ואתם מתקנים את זה, ואתה אומר לי שזה יותר טוב, אבל אם זה יותר טוב, למה הקדוש ברוך הוא לא עושה את זה מההתחלה? נכון? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהתינוק ייוולד, יהיה מהול אחר כך, שיברא אותו מראש מהול. זאת הייתה השאלה. אמר לו רבי עקיבא, ולמה שוררו יוצא עמו, והוא תלוי בבטנו ועמו חותכתו? אומר לו, אם אתה, בוא נלך עם הלוגיקה שלך, תראו את הדיון פה.
אוקיי, אז מה אתה אומר? שאם באמת הצורה הנכונה של הוולד, של התינוק, של ה... זה שהוא יהיה עם ברית מילה, אז הוא היה צריך לצאת ככה, עם ברית מילה, ולא היה צריך לצאת עם עורליו ולסירות. אומר לו, כשהתינוק נולד, הוא יוצא עם חבל הטבור, נכון? למה חבר הטבור יוצא איתו? למה הקדוש ברוך הוא לא מנתק את חבר הטבור בפנים ונותן לתינוק לצאת בלי חבר הטבור? אנחנו צריכים לעשות את זה, נכון? המיילדת חותכת את חבל הטבור, קושרת אותו. זאת אומרת שבכל מקרה, גם בלי קשר לברית המילה, אתה רואה שהתינוק כמו שהוא יוצא, הוא לא... אי אפשר להשאיר אותו ככה, צריך לסדר את זה. צריך לסדר את זה. אז על חבל הטבור אין לך בעיה, על ברית המילה כן יש לך בעיה. אתה רואה בכל מקרה שהטיעון שלך, שאם באמת ככה הקדוש ברוך הוא היה רוצה, אז ככה תינוק היה יוצא, זה לא נכון, זה נופל לא בגלל ברית המילה, זה נופל בגלל חבל הטבור. אמר לו רבי עקיבא, ולמה שוררו? שוררו זה חבל הטבור. ולמה שוררו יוצא אימו והוא תלוי בביתנו ואימו חותכתו? עכשיו, עדיין, אז מה זה מוכיח, אומר רבי עקיבא, שהטיעון שלך הוא לא נכון, כלומר, מה היה הטיעון שלך? אם ככה הקדוש ברוך הוא היה רוצה, ככה תינוק היה צריך מראש לצאת. אז הוכחתי לך שלא. עכשיו, אם תשאל מה העניין ברית המילה, ומה שאתה אומר, למה אינו יוצא מהול, וכאן הוא עונה לו את תשובת המיליון דולר. לפי שלא נתן הקדוש ברוך הוא את המצוות לישראל, אלא לצרף אותם בהם. ולכך אמר דוד, כל אמרת השם צרופה. ורבי עקיבא אומר לו כך. אז אתה שואל, תראה, שאלתי אותך על חבל הטבור, אז חבל הטבור אתה יכול להסביר. כי באמת חבל הטבור נצרח כשהוא בתוך הרחם, אז הוא מקבל את האוכל ואת הנשימה דרך חבל הטבור. כשהוא כבר לא שם, צריך לחתוך, כדי שהוא יוכל לנשום בכוחות עצמו ולאכול בכוחות עצמו וכן הלאה. אבל הנחיצות הזאת שקשורה לחבל הטבור, שמסבירה את חבל, את החיתוך, את הצורך לחתוך את חבל הטבור, לא מסבירה את הצורך להסיר את העורלה. שהרי רוב האנשים בעולם, כלומר כל הגויים, לא מסירים את העורלה, והם נולדים איתה ונשארים כך לאורך ימי חייהם. אז למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, את היהודים, את עם ישראל, להסיר את העורלה? אז הנה התשובה על זה. לא בטוח שהוא הבין את התשובה שהוא נתן לו, אבל זה מה שהוא אמר לו. ומה שאתה אומר, למה אינו יוצא מהול? לפי שלא נתן הקדוש ברוך הוא את המצוות לישראל. זאת אומרת, הוא מדבר פה עכשיו על המצוות בכללה. כל המצוות. הוא מתייחס פה דרך ברית המילה לכל המצוות כולם. מה התכלית של נתינת המצוות לישראל? אלא לצרף אותם בהם. מה זה לצרף? אז אני אמר לכם, וזה לבד, כמעט כל פיסה של אינפורמציה כאן שווה הרבה. מה פירוש המילה לצרף? יש מקצוע שנקרא צורפות, צורפים, צורפי כסף וצורפי זהב. בואו ננסה להסביר את זה בעברית, כי אנשים משתמשים בביטוי ולא מבינים את זה, זו מילה מדהימה בעברית. כשמוציאים מן האדמה מתכת יקרה, כסף, זהב, כל מתכת אחרת, היא תמיד יוצאת עם לכלוך, עם סיגים, עם דברים שלא שייכים, נכון? עכשיו, כשאנחנו רוצים לקחת מתכת יקרה ו... לעשות אותה נקייה, לעשות מהזהב, זהב טהור. טהור הכוונה, בלי שום דבר, נקי מכל מיני תערובות. מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את כל התערובת הזאת, איך שהיא יוצאת מן האדמה, מכניסים אותה לכור היתוך, עם חום שהזהב הטהור יכול לעמוד בו, כי הוא עמיד בטמפרטורות יותר גבוהות, וכל הפסולת או כל הדברים שהם לא זהב טהור, או שהם נשרפים, או שהם מופרשים הצידה. לפעולה הזאת קוראים לצרוף. ובואו עכשיו ננסה להבין למה. מה השורש של המילה לצרוף? צדיק ריש פי. לצרף. כשיש לי זהב, גוש של זהב, ובתוכו יש הרבה דברים שלא שייכים, הרבה פסולת. אז פיסות הזהב מופרדות באמצעות כל המחליצות האלה של כל הסיגים וכל הדברים שלו. מה עושה הצורף? מסלק את כל הפסולת, וממנו הוא מצרף את כל החלקים של הזהב להיות אחד. זה המשמעות של המילה לצרוף. לצרוף זה לצרף רק את הדבר האמיתי ולסלק את כל מה שלא נוגע לדבר. זה פירוש המילה לצרוף. כתוב בספר תהילים, בפרק י"ח, כל אמרת השם צרופה. אמרת השם זה הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם אל משה לאמור דבר אל בני ישראל, כל המצוות כולם,
זה נקרא אמרות השם. כתוב במקום אחר בספר תהילים, פרק ס"ח נדמה לי, אמרות השם, אמרות צרופות. כסף מזוקק. אמרות השם, אמרות צרופות. האמרה, כלומר, התורה, המצוות בתורה, כל עניינם זה להיות כסף מזוקק. וזה מחזיר אותנו לדברים שאיתם פתחנו. האדם, כל אדם, יש בו את הדבר האמיתי, והרבה מאוד פסולת שמעורבת ומפריעה לדבר האמיתי לבוא לידי ביטוי. התכלית של המצוות זה לעשות את הפעולה של כור ההיתוך, לסלק את הפסולת ולהשאיר את הדבר כמו שהוא. ובזה אנחנו זכינו. וזה מה שאומר רבי עקיבא לרומאי הזה, לא נתן לקדוש ברוך הוא את המצוות לישראל. וזה מה שאומר רבי יוחנן בן הקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות. בסדר? אז אנחנו התקדמנו שלב, אנחנו לפני כמה דברים מאוד מאוד טובים וגדולים וגבוהים. קדימה. כמה מצוות יש לנו בתורה? תרי"ג מצוות, 613. הן מתחלקות לשתי קבוצות. רמ"ח מצוות עשה, רמ"ח זה 248. מצוות עשה הכוונה היא פעולות שצריך לעשות, כמו לאכול מצה בפסח, לעשות, פעולות לעשות. ויש מצוות כי לא תעשה. 365 שסה, 365 מצוות לא תעשה. להימנע מעשייה, כלומר זה דברים שיש לאדם נטייה לעשותם, והקדוש ברוך הוא אומר אל תעשה את זה, זה לא טוב. כי אם תעשה את זה אתה תחזק את הסיגים, תחזק את החלקים הנגטיביים, אל תעשה אותם. אז יש מצוות עשה, מצוות לא תעשה. זה לעם ישראל. לבני נוח, למה נוח אגב? אז בואו תראו, אנחנו נראה בעצם את כל הפרטים עוד מעט. שבע מצוות בני נוח ניתנו לנוח. נוח הוא אביה השני של האנושות. אדם, אדם בחווה הם הורי האנושות, אבל כל צאצאיהם נכחדו במבול, 10 דורות מאדם ועד נוח, כל צאצאי אדם הראשון נכחדו במבול, חוץ מ... נוח, אשתו ושלושת ילדיהם ונשותיהם, שם חמור. לכן, כשנוח יוצא מן התיבה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו. 6 מצוות שכבר ניתנו לאדם הראשון, והוא מוסיף לו מצווה נוספת, ואלה המצוות שמחייבות את בני נוח, כלומר את כל בני האדם בעולם, לדורות. 7 מצוות. כל אדם בעולם שמקיים את 7 המצוות האלה, שנראה אותם עוד מעט, מה הם? יש לו, הוא נקרא חסיד אומות העולם ויש לו חלק לעולם הבא. בתנאים מסוימים, אבל לגויים עצמם, זאת לפני שאברהם אבינו נולד, לפני שניתנה תורה, לפני שהיה יהודים בעולם. כבר ניתנו לנוח המצוות האלה. כאמור, 6 מהם ניתנו לאדם הראשון. בואו נראה את המצוות האלה, או אולי לפני זה קודם נראה את הרמב״ם בהלכות מלכים. פרק ט', הלכה א', על 6 דברים נצטווה אדם הראשון כשהוא יצא מגן עדן. כשהוא גורש מגן עדן. כשהוא היה מגן עדן הוא מצטווה מצווה אחת בלבד. והיא מצוות לא תעשה. מכל עץ הגן החוב תאכל, מהעץ הזה אל תאכל. אבל הוא חטא והוא גורש מגן עדן, וכשהוא גורש מגן עדן הוא הצטווה ב6 הדברים האלה. על 6 דברים הצטווה האדם הראשון. על עבודה זרה, איסור עבודה זרה. איסור עבודה זרה, טוב, נגיע לו בהמשך. ועל ברכת השם, גם את זה נסביר בהמשך, ועל שפיכות דמים, ועל גילוי עריות, ועל הגזל ועל הדינים. אלה הם 6 הדברים שהצטווה מהם כבר אדם הראשון. אף על פי שכולם הם קבלה בידינו ממשה רבינו, והדעת נוטה להם, מכלל דברי תורה יראה שעל אלו נצטווה. 6 הדברים האלה שבהמשך מפרט אותם. הוסיף לנוח, כשנוח יצא מן התיבה, הוסיף לנוח עבר מן החי, שזו המצווה השביעית, שנאמר, אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו, נמצאו 7 מצוות. וכך היה הדבר בכל העולם עד אברהם. בא אברהם ונצטווה יותר עלינו במילה. זה כבר התחדש לאברהם, זו המצווה השמינית שמבדילה בינינו לבין אומות העולם הראשונה, המצווה הראשונה שמבדילה בינינו לבין כל יתר בני אדם בעולם היא מצוות ברית מילה. והוא התפלל שחרית ויצחק יפריש מעשר והוסיף תפילה אחרת לפנות היום, שזו תפילת מנחה, ויוסף ויעקב הוסיף את גיד הנשה והתפלל ערבית, ובמצרים נצטווה אמרם במצוות יתרות עד שבא משה רבנו ונשלמה תורה על ידו. כאן הרמב״ם בהלכה אחת סוקר את ההשתלשלות של הציוויים שהיו בעולם, אוקיי? עכשיו, מה עם 7 מצוות בני נוח? הנה הם לפניכם. כאמור, 6 הראשונים, 6 המצוות הראשונות ניתנו כבר לאדם הראשון. בואו נסביר אותם אחד לאחד. עבודה זרה.
עבודה זרה פירושו של דבר, איסור לייחס אלוהות לשום גורם בעולם חוץ מבורא עולם. זה חיוב על כל אדם בעולם, לא על יהודים. איסור עבודה זרה. גויים מחויבים לא לעבוד עבודה זרה. זה ניתן כבר לאדם הראשון. גילוי עריות, יש רשימה של איסורי חיתון אצל אומות העולם, שהם אסורים כבר לבני נוח. נגיד, איסור להתחתן עם אמו, עם אחותו. זה איסורים אוניברסליים. יש הבדלים בין איסורי העריות שלנו לאיסורי העריות של אומות העולם, אבל לא ניכנס עכשיו לפרטים האלה, אבל אם כן, יש פה מחלקה בפני עצמה שנקראת איסור גילוי עריות. המצווה השלישית זה איסור שפיכות דמים, רצח. המצווה הרביעית זה איסור גזל, אסור לקחת משהו שלא שייך לך. זה איסורים אוניברסליים שחלים על כל בני אדם בעולם. הדבר החמישי, המצווה החמישית זה איסור ברכת השם. איסור ברכת השם זה בהפוך. זה איסור לקלל את השם. רק לא ראוי להגיד דבר כזה, לכם אומרים את זה בלשון סגי נהור. ומי שלא מכיר את הביטוי, אני אסביר. מה זה לשון סגי נהור? סגי בארמית זה הרבה, נהור זה אור. אדם עיוור, סומה, אדם שלא רואה, אז לא יפה להגיד שחושך לו בחיים, הוא לא רואה, אז אומרים שיש לו הרבה אור. הוא סגי נהור, יש לו המון אור. זה נקרא לשון סגי נהור. ולכן תמיד כשאני רוצה להגיד משהו שהוא נגטיבי, במקום להשתמש בביטוי הנגטיבי, אני עושה את זה בהפוך. זה נקרא איסור ברכת השם. איסור לקלל את השם. דינים זה סדרים חברתיים כדי למנוע נזקים בין בני אדם, שזה דברים שכל חברה יכולה לייצג לעצמה, וכמובן ללמד את האיסורים האלה ולאכוף אותם. זאת אומרת, הם מחויבים להקים לעצמם בתי דינים שיעשו סדרים חברתיים שילמדו לא לפגוע אחד בשני ולשמור את המצוות האלה. המצוות האלה עד שש ניתנו כבר לאדם הראשון. לנוח נוספה המצווה השביעית. המצווה השביעית היא איסור אכילת עבר מן החי. מה זה? ולמה היא לא ניתנה לאדם הראשון? אז מי שלא יודע, לאדם הראשון נאסר לאכול מן החי. עשרת הדורות הראשונים שמאדם ועד נוח היו טבעוניים. לא אכלו בשר, אסור היה להם לאכול בשר. רק כשנוח יוצא מן הטבע, ויש לזה סיבה מאוד מרתקת, אני לא יכול עכשיו לפרט אותה, אבל מכיוון שכל בעלי החיים בעולם ניצלו בזכות תיבת נוח, לכן ניתן לנוח אפשרות, לנוח ולצצב, לאכול את בעלי החיים האלה. כי למעשה הם הצילו את חייהם. זה לא כל הסיבה, יש בזה פנימיות ופרטים, אבל לא ניכנס אליהם עכשיו. בכל מקרה, עד נוח אסור היה לאכול בשר מן החי, וכשהותר להם לאכול בשר מן החי, ניתנה להם המצווה הזאת, שעניינה איסור אכילת עבר מן החי. דהיינו, מותר לכל גוי בעולם לאכול כל דבר שזז. הם לא מוגבלים כמונו. אנחנו, מספר בעלי החיים שאנחנו יכולים לאכול הוא מאוד מצומצם. רק מעלה גרה ומפריסי פרסה, שזה מיעוט שבמיעוט בכלל החיות והבהמות. רק עופות מסוימים ורק דגים שיש להם, שיש להם סנפיר וקסקסת. זה ממעט את זה מאוד מאוד, זה לנו, לעם ישראל. לאומות העולם אין את כל המגבלות האלה, הם יכולים לאכול כל דבר חי בתנאי שהם הורגים אותו קודם. אסור לאכול להם עבר מן החי, הכוונה היא שלמשל, סליחה על התיאור הגרפי, אסור להם לקחת סוס, לחתוך לו את הרגל כשהוא עדיין חי ולאכול את הרגל של הסוס כשהסוס חי. הם צריכים להרוג את הסוס קודם לפני. זה רק דוגמה, כמובן. זה נקרא איסור אכילת עבר מן החי כשהחיה עדיין בחיים. זו המגבלה היחידה שיש להם, ואלה הם שבע מצוות בני נוח. גוי ששומר שבע מצוות בני נוח נקרא חסיד אומות העולם, ויש לו חלק לעולם הבא, כגוי. עם ישראל יש לו הרבה יותר מזה. יש לו את כל אלה, בשינויים מסוימים, אבל בסך הכל כמעט כל אלה מחייבים גם אותנו, וחוץ מזה יש לנו 600 ו... 606 נוספות. 306 נוספות, ביחד זה 613. תריאל, 613. זה נקרא רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. עכשיו, למדנו קודם לכן, כלומר, את העיקרון, שהמצוות עניינה, מה שהמצוות עושות לנו זה שהן מזכחות. הן מזכחות, זאת אומרת, הן מפרישות דברים בתוך האדם,
שמפריעים לגילוי האמיתי שלו, וזה עניין של המצוות. איך זה עושה את זה? מה זה אומר? יש פה עוד כמה כללים ביחס למצוות, אני אנסה לומר אותם במהירות, כי אני רוצה להגיע, יש לנו הרבה דברים להספיק. בתוך מצוות התורה, בתוך תרי"ג המצוות, 613 המצוות בתורה, אז כמו שפתחנו ואמרנו, יש מצוות הגיוניות ומצוות שאתה לגמרי לא מבין את המהלך בהן. אז כלל תרי"ג המצוות מתחלקות לשתי קבוצות, חוץ ממצוות עושה ומצוות לא תעשה, הן מתחלקות לחוקים ולמשפטים. הרמב״ם בהלכות מעילה בפרק ח' בהתחלת הלכה י"ב מתייחס לזה ושימו לב מה הוא אומר. מה ההגדרה? המשפטים הם המצוות שטעמם גלוי. גלוי הכוונה הוא ברור, מובן פה ההיגיון למה המצווה. וטובת עשייתם בעולם הזה ידועה, כלומר הבנפיט, הרווח הפיזי, הטכני, המיידי שלהם הוא ברור. התועלת שלהם, כגון איסור גזל. כדי שכל אחד יהיה בטוח ברכוש שלו ושלא יפגעו, אדם ירגיש יותר ביטחון בדברים שיש. ושפיכות דמים כמובן, זה מין אינשורנס, ביטוח על החיים של האדם, שיהיה חוק כזה. וכיבוד אב ואם, כי האב והאם בכל זאת ראוי להעריך אותם שהם הביאו אותנו לעולם וגידלו אותנו וכן הלאה. אז זה מצוות שטעמם גלוי, הם נקראים משפטים. הוא מביא פה כמובן דוגמאות, יש יותר, הוא מביא רק דוגמה. והחוקים, לעומת המשפטים, מה זה חוקים? הן המצוות שאין טעמם ידוע. וזה פירוש המילה חוק. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך ואין לך רשות להרהר בהם. זאת אומרת, מה זה אין לך רשות? זה לא שאסור לך להטיל ספק בנחיצותם. למרות שזה ככה נראה. כאילו, מה שכתוב פה, אין לך רשות להרהר. הכוונה היא, אין טעם שתנסה להבין את הסיבה, לא כי אין סיבה, אלא כי הסיבה נמצאת מעבר לתחום הנגישות של האדם להבנת המציאות. כלומר, השכל, האינטליגנציה האנושית נותנת לנו בפירוש יכולת להבין דברים מסוימים בבריאה המופלאה שברא הקדוש ברוך הוא. אבל האם אנחנו מבינים את הכל? לא. האם אנחנו מסוגלים להבין את הכל? לא. יש דברים שנמצאים מעבר ליכולות השכליות של האדם, ולא מדובר פה על אדם ממוצע, אלא על האדם הכי חכם בעולם. הדברים, השכל האנושי הוא נמוך יותר והרבה פחות בעל יכולת השגה מאשר השכל האלוקי. והואיל והאדם הוא יצור מורכב מאוד. השכל האנושי לא יכול להבין את כלל מהות עניינו של האדם, וממילא יש דברים שקשורים להוראות ההפעלה של המערכת הקרויה האדם, שנמצאות מעבר לבינת האדם, מעבר ליכולת של האדם להבין למה זה נחוץ. אבל מה שאנחנו לא מבינים, הוא מבין, הוא ברא אותם. ואלה הם החוקים. זה נקרא אין לך רשות להרהר אחריהם. זאת אומרת, אל תנסה להבין, כי הם נמצאים במקום שאין לך יכולת להבין אותם. לא כי אין סיבה, אלא כי אתה לא מסוגל להבין את הסיבה. אלה הם החוקים. והחוקים הן המצוות שאין טעמם ידוע. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך ואין לך רשות להרהר בהם. אבל מכיוון שאתה לא מבין אותם, שימו לב מה קורה, יצרו של אדם נוקפו בהם. יש לאדם רצון להיפטר מעול. הוא בטלן, כמו שאמרתי לכם מהתחלה, הוא יצור אינטליגנטי אבל בטלן. והעובדה שהוא אינטליגנטי ובטלן, מולידה יצור שקוראים לו עורך דין של הנגטיב. קוראים לזה יצר הרע בלשון חז"ל. העורך דין הזה בא ואומר לך, תשמע, מי צריך את זה? למה צריך את זה? עכשיו, זה לא מין שאלה אינטלקטואלית, אובייקטיבית, מי צריך את זה. זה בא מהרצון, אני לא רוצה להיות מחויב לדברים שאני לא מבין. גם בכלל למי צריך את זה? והראיה, יש כל כך הרבה אנשים בעולם שלא עושים את זה, וזה לא נראה שחסר להם משהו. זה נקרא שיצרו של אדם נוקפו בהם. לנקוף זה כל הזמן מנג'ז לך, מנדנג לך. תשמע, מה זה חסר היגיון, מה הטעם בזה, מי צריך את זה? ואומות העולם משיבים עליהם. למה אומות העולם משיבים עליהם? אתם יודעים מה הניע את טורנוסטרופוס? מה, לא היה לו מה לעשות, רק לבוא לבזבז את הזמן שלו עם דיונים פילוסופיים עם רבי עקיבא? שאל אותו, למה אתם עושים ברית מילה? זה מפריע להם. אתם יודעים למה זה מפריע להם? מכיוון שהיהודים טוענים טוענה מאוד מרגיזה, מזווית ראייה של גוי. מה הם טוענים? בורא העולם שברא אותנו, את כולנו, את כל בני אדם בעולם, נתן לנו אינפורמציה שהיא מידע פנימי, שמייעלת או גורמת לנו לנהל את החיים שלנו בצורה טובה יותר מכם. למה זה מרגיז?
אז מה, אז אתם יותר טובים מאיתנו? זה מרגיז. ולכן הם באים כל הזמן ונורא מפריע להם המצוות האלה שאנחנו עושים. הנה אנחנו לא עושים את זה, מה חסר לנו? עכשיו, אם נוכיח להם שחסר להם, אז זה יהיה בעיה. זה אומר שאנחנו כאילו חיים או מפיקים יותר מהחיים מאשר הם. וזה שורש הבעיה, זה שורש ההתנכלות שלהם למצוות שלנו, וזה שורש היצר הרע שלנו להגיד, תראו, הם לא עושים את זה, כאילו לא נראה שחסר להם, אז לכן אולי זה מיותר. זה בדיוק שני הדברים שהרמב"ם כאן אומר. ואגב, הוא מצטט פה את חז"ל, זה לא מילים שלו. ויצרו של אדם נוקפו בהם, ואומות העולם משיבים עליהם. כגון, איזה, הוא נותן דוגמאות, כמו שהוא נתן פה דוגמאות למצוות שמטעמם גלוי, כגון איסור בשר חזיר, ובשר וחלב, ועגלה ערופה, ופרה אדומה, ושעיר המשתלח. זה לא רק מרגיז אותנו שאנחנו לא אוכלים חזיר. מה יש? אנחנו לא אוכלים חזיר, אומרים הגויים. מה רע בחזיר? אין הסבר שצריך להבין. למה יהודים? יהודים נגעלים מחזיר. גם יהודים כאלה שלא נורא דתיים, כן, אבל חזיר זה איכס. הסיבה שאסור לאכול חזיר זה לא כי הוא איכס. נכון, הוא יצור שנמצא נובר בזבל כל הזמן, מלא חיידקים, אבל מה יקרה אם אני אגדל חזיר בתנאי מעבדה? תנאים סטרילים, אין בו חיידקים, שוטפים אותו כל יום, נותנים לו אוכל בריא. יהיה מותר לאכול אותו? לא, לא. כי זה לא עניין של לכלוך פיזי. זה עניין של טומאה רוחנית. הטומאה הרוחנית זה דבר שהם לא מבינים, כי הוא לא נמצא בתחום השכל האנושי. זה לא במישור הפיזי, זה במישור שמעל. ולכן יש להם תמיד טענות על זה. בשר וחלב, מה רע? בשר וחלב, ומותר לאכול חלב בשר אחרי חלב, אבל לא חלב אחרי בשר. מה הרעיון פה? מה זה בעיות של העיכול? אז זה לא מסתדר. והנה כל האנשים בעולם, אין להם בעיה לאכול המבורגרים, ולא נראה שיש איזה בעיה רפואית פה. זה לא בעיה רפואית, זה בעיה רוחנית. עגלה ערופה, פרה אדומה, שעיר המשתלח, כל מיני קורבנות שלא לא מובן בכלל. זה אפילו לכאורה סותר את העקרונות היהודיים שמקריבים רק בבית המקדש ומקריבים לקדוש ברוך הוא. אז מה זה, מה זה עגלה ערופה, מה זה פרה אדומה, מה זה שעיר המשתלח? כל המצוות האלה, ויש, הוא נותן פה דוגמאות, יש מצוות כאלה בתורה שאתה לא מבין בהן מהלך שכלי, ולפעמים אפילו זה נראה מנוגד לשכל. אבל אנחנו צריכים לקיים אותם כי אנחנו יודעים שברמה הכוללת זה קשור לעניין של הזיכוך, בלי שאנחנו מבינים עכשיו באופן פרטני איך זה מזכך מה. איך מצווה כזאת או כזאת, או הפרטים של המצווה הזאת והזאת, יוצרים את אותו אפקט זיכוך. בסדר? זה מה שנוגע לכאן. מי חייב במצוות? עכשיו בואו נתמקד בנו, נעזוב עכשיו את אומות העולם, נתמקד בעם ישראל, מי חייב במצוות? אז יש דבר שנקרא בר מצווה, בת מצווה. עכשיו זה ביטוי שזכה לעיוות נוראי בעולם הקלוקל שלנו. מה זה בר מצווה? נכון שכולם עושים בר מצווה, אבל זה יופי של מסיבה וחגיגה ונדבר, אבל עושים כל מיני בר מצווה, אף אחד לא מבין מה זה בר מצווה. בר מצווה פירושו של דבר שהילד היהודי, הילדה היהודיה מגיעים לגיל מסוים, שהם נכנסים לעולם המצוות. עד אז הם פטורים. הם פטורים, ועכשיו הם נכנסים למצב של מחויבות במצוות, כמו אדם גדול. אז אצל בנות זה מגיל 12 שנה ויום אחד, אצל בנים מגיל 13 שנה ויום אחד, יש איזה סיבות רוחניות חוץ מסיבות פיזיות. בכל מקרה, מי חייב במצוות? מי הוא בר מצווה? כלומר, הוא בקטגוריה של מחויב במצווה, בנים מגיל 13 שנה ויום אחד, בנות מגיל 12 שנה ויום אחד, מי הם הפטורים מן המצוות? אז מי שפטור, יהודים, איזה יהודי פטור מכל המצוות? חשו. חשו. מה זה חשו? ראשי תיבות. חירש, שוטה וקטן. אלה, גם אם הם יהודים, הם פטורים מכל המצוות כולם. ונסביר עוד מעט למה. איך? איך? בעל מום חלק מהמצוות. רגע, שנייה. נתחיל מחשו. חשו פטורים מכל המצוות. מה זה חשו? צריך להבין את ההגדרה המשפטית, ההלכתית שלהם. חש, החטא של חין, יש פה חטא שינבר, החטא זה האות הראשונה של המילה חרש, אבל מה זה חרש? חרש בהגדרה הלכתית זה חרש אילם, חרש אילם מלידה שמעולם לא הצליחו באמצעים רפואיים, טכנולוגיים כאלה או אחרים להגיע אליו. אדם כזה יהיה פטור מכל התורה כולה, ואני אסביר עוד מעט למה, נראה עוד מעט למה הם פטורים, אבל אדם כזה, גם אם הוא יהודי, הוא פטור מכל המצוות כולה. חרש. חרש אילם מלידה שמעולם אי אפשר היה להגיע
ולחבר את התודעה שלו עם המציאות, כי הוא, הכלים שמחברים אותו אל המציאות פגומים. שוטה זה אדם שהיה בסדר, היה והשתתה כתוצאה מתאונה, כתוצאה ממחלה, השתבשה עליו דעתו, וברגע זה הוא לא בר דעת. אז כל עוד הוא לא בר דעת, הוא פטור מכל המצוות כולם. קטן, זה מתחת לגיל בר מצווה בת מצווה, ומבין כל השלושה האלה, הקטן הוא היחיד שהזמן יפתור לו את הבעיה. הוא יגדל. אבל כל עוד הוא קטן הוא פטור. מה המכנה המשותף של שלושת אלה? דבר שנקרא דעת. דעת זה חיבור למציאות. ורק בר דעת מסוגל להיות בר מצווה. צריך להיות בר דעת, כלומר בעל יכולת חיבור למציאות כדי להיות מחויב במצוות. למה צריך דעת? כי אי אפשר לצוות חתול. צריך שכל שמסוגל להבין את המציאות שבה אנחנו נמצאים ולהתחבר אליה. חרש אילם מלידה שמעולם לא הצליחו לפרוץ ולהגיע אל יכולת התבונה שלו, הוא לא יתפתח לעולם לכלל בר דעת, והואיל וכך הוא פטור מכל המצוות. שוטה זה מישהו שהיה בר דעת, ועכשיו הוא לא בר דעת. אז עכשיו הוא לא מזהה, הוא לא מבין איך נראית באמת המציאות, ולכן הוא פטור. דעת זה כלל מאוד בסיסי, או תנאי חיוני כדי שהאדם יהיה מחויב במצוות. הוא הדין קטן, ודעת זה לאו דווקא אינטליגנציה. שהרי אנחנו יכולים לראות ילדים בגיל 8-9 גאונים הרבה יותר מאנשים מבוגרים עם הרבה ניסיון חיים. כך שמדובר פה לא רק בשכל, אלא גם במשהו של בשלות של האישיות ומבחינה רוחנית, לא מבחינה פסיכולוגית רק. זהו. אלה המחויבים ואלה הפטורים, וזה העניין הנוסף בעניין של המצוות. ועכשיו אנחנו מגיעים לסוגיה עצמה של מה זה הזיכוך הזה, כלומר, מהי האחירות שהמצוות מזכחות ומוציאות ממנה. בשביל זה, יש פה רשימה של כמה עקרונות שכל אחד מהם זה שיעור לפחות אחד בפני עצמו, אני אסכם אותם. רק כדי שנוכל להבין את מה שבא בעקבות זה. הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים ושמיים ואת הארץ. מה זה אלוקים? מי זה אלוקים? אז מה שאנחנו צריכים לדעת, לפחות לצורך ענייננו עכשיו, זה שמי שברא את העולם, הוא חסר חיסרון. ובאופן פוזיטיבי זה נקרא כל יכול. העולם, הבריאה כולה, לא רק כדור הארץ, הבריאה כולה היא מציאות מוגבלת. היא מוגבלת במקום, היא מוגבלת בזמן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ולפני שהוא ברא אותה היא לא הייתה. זאת אומרת, יש לנו נקודת התחלה. נקודת ההתחלה זה הגבול הראשוני שלה. כל דבר שיש לו נקודת התחלה, יש לו בהכרח נקודת סיום. ולכן הבריאה בגדול מרגע הופעתה, מעצם העובדה שהיא נהייתה כאשר קודם לכן היא לא הייתה, זה מחייב שתבוא נקודה מסוימת בזמן שהיא לא תהיה. ולכן יש לה גבול בפתיחה וגבול בסוף, וכל הנבראים כולם בתוך הבריאה הזאת סובלים מהבעיה הזאת של מגבלה. זה מגבלה במקום, באפשרות להיות מבחינה טכנית ובזמן. נקודת התחלה בזמן, נקודת סיום בזמן. מי שברא את הבריאה, ברא את הנבראים ואת הבריאה על גבולותיהם, עם גבולותיהם. ולכן בהכרח שמי שברא את הגבולות, הגבולות לא חלים עליו. הוא ברא אותם והם לא חלים עליו. ויש אפשרות, וזה לא הזמן עכשיו, להוכיח שחייב להיות, מוכרח להיות, שסיבת המציאות, כלומר אלוקים, הוא בלתי מוגבל. זה נקרא שהוא כל יכול. בלתי מוגבל. בלתי מוגבל. בלתי מוגבל זה חסר חיסרון, כי גבול זה חיסרון. כלומר, חסר חיסרון, כל יכול. בלתי מוגבל זה אותו דבר עצמו. Okay? מה זה אומר? למה זה חשוב להציב את זה כאן ממש בפתיחה? שהבורא הוא כל יכול? בגלל הדבר הבא. אנחנו רוצים להבין עכשיו את העניין של המצוות, כמה שאנחנו יכולים, כן? הבורא לא ברא את הבריאה כי הוא היה צריך אותה. כי אם הוא היה צריך אותה, הוא לא היה כל יכול. היה לו צורך. הצורך זה חיסרון. לכן חייבים להבין את הנקודה הזאת. היסוד הגדול הוא שסיבת הבריאה היא בלתי מוגבלת ממילא.
סיבת הבריאה היא לא הייתה סיבה מחויבת, הוא היה חייב לברוא את העולם כשיאמם לו, כי היה חסר לו משהו, ממש זה בלתי אפשרי מבחינה לוגית. הבריאה נבראה באופן וולונטרי לחלוטין, אלוקים לא היה צריך לברוא אותה, לא היה מחויב לברוא אותה, הוא ברא אותה לגמרי באופן וולונטרי. לכן, מה שזה אומר זה שהבורא לא היה צריך את הבריאה. ואם הוא לא צריך את הבריאה בכלל, הוא לא צריך כל אחד ואחד מהפרטים, האלמנטים שבתוך הבריאה. ומה שזה אומר, העולם לא נברא לצורך האלוקים, אלא נברא מראש כחסד, לצורך בריאת האדם. זאת אומרת, האלוקים רצה לברוא אדם. למה הוא רצה לברוא אדם? קודם כל, מה זה אדם? האדם מורכב מגוף ומנשמה, חומר ורוח. העולם מורכב מחומר ומרוח. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כלומר, הבריאה היא דואלית ויש בה את שני האלמנטים האלה, חומר ורוח. הבריאה כולה היא השדה. היעד או הדבר המרכזי, התכלית, זה האדם. האדם הוא עולם קטן, כי הוא בנוי מחומר ומרוח, כן? למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? כי הוא רצה להיטיב לו. הוא רצה לברוא נברא שהוא ייטיב, ייתן לו טוב, יעשה לו טוב. הרצון להיטיב של הקדוש ברוך הוא רצון ברמה מאוד מאוד גבוהה. כי כשאני מיטיב למישהו, אני יכול לעשות את זה מתוך כוונות מאוד טובות. אני אתן לכם למשל דוגמה. נגיד שיש לי הרבה כסף, אין לי, אבל נגיד שיש הרבה כסף. ונגיד שיש לי לב רחב וטוב, ופה אולי קצת יש לי, כן? לב רחב וטוב, ואני בעל חסד, יש לי המון כסף. ואני פוגש אנשים שאין להם כסף. יש להם בעיות כלכליות, מצוקות אמיתיות. ואני רוצה לעזור להם. עכשיו, אני בא לאדם כזה ואומר לו, תשמע, אני מבין שאתה בבעיה כספית וזה, פיתרו אותך מהעבודה ויש לך שבעה ילדים ויש לך חובות כאלה וחובות כאלה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן אותי בכסף ואני רוצה לעשות מצוות עם הכסף שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אני רוצה לעזור לך. כך, כמה אתה צריך? אני לא יודע לך לבד, כך, מענק. בשבילך, יש לי מספיק, תעזור, אני, גם זה עושה לי בסדר שאני ככה נותן לך. אני עושה מעשה טוב? כן, מצד אחד. אני עוזר, אני אדם מסכן, הוא לא יודע איך הוא גומר את היום, איך הוא גומר את החודש. עכשיו אני פותר לו את הבעיה. היטבתי איתו, כן, מצד אחד. מצד שני, השפלתי אותו. כי זיהיתי ואפילו אמרתי לו שאני יודע שהוא לא יכול להסתדר לבד. ואני נותן לו, וכשאני נותן לו, אז אני טכנית עוזר לו לפתור את הבעיות, אבל ברמה הפנימית האישית אני משפיל אותו. ולכן כשאני רוצה לתת למישהו, אני צריך להיות, לתת ברגישות, עם שמירה של הכבוד של מי שמקבל. ולכן הצורה הנכונה ביותר לתת, אם אני באמת רוצה להיות בעל חסד, ולא שחלילה במעשה החסד שלי אני אגרום למישהו אלבון, כי אז עלייה בקוץ בה. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להגיד, תשמע, אני לא נותן לך את זה במתנה. אני אתן לך את זה אם אתה תהיה ראוי לזה. אז בוא תעשה משהו כדי להיות ראוי לזה. במילים אחרות, אני יכול לבוא לאדם ולהגיד לו, קח 20,000 דולר, מענק. או להגיד לו, אתה יודע מה, בוא תעבוד אצלי. אפילו שאני לא צריך את העבודה שלו. אבל אני נותן לו הרגשה טובה, הוא לא מקבל סתם. הוא משקיע, הוא עושה, הוא תורם משהו. אני נותן לו את זה בתמורה למשהו שהוא עשה. ואז הנתינה אני גם נתתי, וגם כיבדתי אותו, לא השפלתי אותו. הוא מרגיש שהוא, אני לא נותן לו מתנת חינם, זה שלו, הוא עבד על זה. והרצון האלוקי לתת הוא ברמה הזאת. הרצון להיטיב היא שההטבה תהיה בזכות ולא בחסד. כלומר, שהאדם יהיה זכאי להטבה. לצורך זה הוא צריך לעמוד באתגר. מהו האתגר? הבחירה החופשית. הבחירה החופשית זאת אומרת, האדם נמצא במצב שהוא חי את החיים שלו בעולם, הוא יכול לחיות אותם ברמה מאוד מאוד אנוכית, או ברמה אגואיסטית או ברמה אלטרואיסטית, כלומר מתוך נתינה או מתוך לקיחה. הוא יצטרך להתמודד עם כל מיני אתגרים, ואם הוא יעמוד בהם, אז הוא יקבל את ההטבה הזאת. עכשיו זה יותר מורכב מזה, בכל מקרה זה העבודה במרכאות. עכשיו העבודה הזאת היא לא בשביל השם, זה בשבילנו. כלומר, הוא ברא אותנו באופן כזה, וזה סוד עניין האחירות. הוא ברא אותנו עם נשמה ענקית, טהורה, שהיא ברמות שאנחנו לא מסוגלים לתפוס. הוא שם את הנשמה הזאת בתוך גוף עכור. הגוף, מותר הגוף של האדם מן הבהמה הוא אותו דבר. לאדם יש רצונות בהמיים, חייתיים. בתוך הרצונות,
הרצונות האלה, שזה בעצם חיה, יש נשמה ענקית, עצומה. ועכשיו יהיה פה כל הזמן קונפליקט בין האדם, איך הוא מנהל את החיים שלו. מה המרכז? את מי הוא שם בראש? את החומר והרוח משרתת את החומר, או את הרוח והרוח והחומר משרת את הרוח? זה האתגר שלו, זאת הבחירה שלו. ואם הוא יבחר נכון, שימו לב מה יקרה, הוא יבנה בעצמו את הכלי לקבלת ההטבה האינסופית ביחס ישר להשקעה שהוא השקיע ברמת הזיכוך. כך שהזיכוך זה הוצאת הדבר הטהור האמיתי מהאדם, והאחירות זה לחנך את החיה, את הבהמה, כלומר את הרצונות הפיזיים, להתנהל בהתאם ליכולת להיות מותאם כמי שנושא את הנשמה. זה האתגר, זאת העבודה. ורק ככל שהאדם יעשה את זה, לפי זה הוא יקבל את ההטבה, הוא בעצם בונה לעצמו את יכולת הקבלה של ההטבה במו בחירתו, במו מעשיו. לצורך זה נבראו שתי מערכות, העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה הוא עולם העבודה, שבו הנשמה נמצאת בתוך הגוף, ויש את הקונפליקטים האלה של איך להתנהל לפי האינטרסים של החומר, לפי האינטרסים של הרוח. זה העולם הזה. העולם הבא הוא העולם של ההטבה הזאת, ששם היא תינתן באופן אינסופי לאור מה שנעשה בעולם הזה. מה זאת אומרת שאתה מתנהל נכון כאן? איך? כאן אתה צריך מערכת הוראות. מה ראוי ומה לא ראוי. כי אם אתה לא יודע מה נכון, אז אתה יכול להתכוון לעשות נכון, אבל מי אמר שבאמת אתה עושה נכון? בשביל זה ניתנו המצוות. המצוות הן ההוראות של המינון הנכון בין חומר לרוח. איפה צריך להגביל את הרצונות החומריים ולהתאים אותם לרצונות הרוחניים ולייצר הרמוניה. זה הסיפור. שכר. עכשיו, הדבר הנוסף זה ששכר מצווה בהיעל מלאכה. השכר על הפעולות האלה, העולם הזה הוא לא עולם השכר, הוא עולם העבודה. יש גם שכר בעולם הזה, אבל השכר בעולם הזה הוא לא באמת שכר. אתם מכירים את המשנה, אלו דברים שמתן שכרן לעולם הבא, ואדם אוכל פירותיהן בעולם הזה. זה כמו השקעה בבנק. אני שם את הקרן, אני שם 100,000 דולר, ואני מקבל דיבידנדים. עכשיו, ה100,000 דולר נשארים שלי. אני מקבל פירות, זה כמו אילן שיש לו פירות, אז העץ הוא עץ, כן? זה הקרן. הפירות זה מה שאתה מקבל. עכשיו, השכר שאנחנו מקבלים בעולם הזה הוא איננו בעצם השכר על הפעולה, אלא זה רק מה שנקרא בצבא תש, תנאי שירות. או בונוסים, לעודד את העובד. כן, אבל זה לא השכר. כי שכר מצווה בעל מלאכה, ובמשך הדברים הדברים יתבהרו יותר, למה אי אפשר לשלם שכר על שום מצווה, קטנה שבקטנות בעולם הזה. כלומר, אין בכל ענייני העולם הזה יכולת לתת את השכר מכל מצווה ומצווה, וזה הסוד הגדול של עניין המצוות, שאותו רבי עקיבא לא פירט לטורנוס רופוס, אבל אנחנו קצת נלמד את זה כאן. טוב, זהו, גמרתי את ההקדמה להרצאה. מה עם המצווה הכבדת? כל המצוות כולם, אותו דבר. לחבר לבן צריך... יאריכון ימיך, כן. אז אתה מקבל את ה... אם יאריכו חג יובך. זה רק שם מצוות. אתה מקבל את ה... לא מקבלים פה שום שכר על שום מצווה. למען יאריכון ימיך זה לא בעולם הזה. יש לי הרצאה על כימוד אביהם, מומלץ לשמוע, היא נמצאת על האינטרנט. שם הדברים מתבהרים באורך. בכל מקרה, בואו נדבר עכשיו על העיקרון. אני לא אמרתי מההתחלה, אני לא הולך עכשיו לתת הסבר לכל מצווה ומצווה, אלא יותר תמונה כללית. אז בואו עכשיו נרד בעומק העניין. אז נתחיל מבראשית תמיד, נכון? בסוף של דבר אנחנו תמיד מגיעים לבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכל ההרצאה לא חשוב מאיפה. אז נכון, תמיד עד. כל הדברים נמצאים בשורש. אם אתה מבין את השורש, הבנת את הכל. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה שמיים ומה זה ארץ? שמיים זה כלל המציאות הרוחנית בבריאה, ארץ זה כלל המציאות החומרית בעולם. כמו שאמרנו, האדם, העולם בנוי מחומר ומרוח, ארץ ושמיים, האדם בנוי מחומר ומרוח. וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפר נשמת חיים, אז האדם הוא גם כן צירוף, חיבור של חומר ורוח. שלמה המלך בספר משלי, ספר משלי הוא ספר של משלים, כל הספר כולו הוא ספר של משלים. אנחנו תמיד משתמשים במשלים כדי ללמוד ובעיקר כדי ללמד. כשאני רוצה להבין איזשהו דבר מופשט, שהוא דבר מאוד עדין מבחינה אינטלקטואלית, קשה לנו באמת להתייחס אליו, אז אחד מהכלים ללמוד אותו זה להשתמש במשל ובטח ללמד אותו.
להשתמש במשל, זאת אומרת, בדברים שאתה, יש לך יכולת התייחסות אליהם, אתה מבין אותה, ויש בהם נקודת דמיון מסוימת בין המשל, בין המשל לבין הנמשל. שימו לב, פה שלמה נותן לנו משל. הוא מספר סיפור. את הסיפור הזה אפשר להבין כאן בלוס אנג'לס הרבה יותר טוב מאשר איפה שאני נמצא בניו יורק. כי פה יש גן, יש מרחבים, כן? אז יש בתים עם גינה מסביב. בניו יורק הכל זה בטון ובטון, ואם יש קצת מקום בונים עליו עוד בטון, אין מקום לגנות ופרדסים. עכשיו תראו לעצמכם רחוב שיש לו חצי דונם אדמה מסביב לכל בית, ואתה עובר ברחוב ואתה רואה גינות מטופחות וגינות מוזנחות. אומר שלמה המלך, הלכתי לטייל וראיתי את הדבר הבא. על שדה איש עצל עברתי ועל כרם אדם חסר לב, והנה עלה כולו כמשונים, קסו פניו חרולים וגדר אבניו נהרסה. אז הוא מתאר פה לכאורה דבר טריוויאלי, אבל הוא ממש לא אוהב את הבן אדם הזה שאחראי על הגינה הזאת. הוא ממש לא נותן לו קומפלימנטים. תראו מה הוא אומר. על שדה איש עצל עברתי. הוא עצלן. ולכן הגינה שלו נראית ככה. ועל כרם אדם חסר לב. זה כבר לא עצלן. זה אדם שאין לו לב. חסר לב. והנה עלה כולו כמשונים. כמשונים זה קוצים וברקנים. כלומר, הגינה לא מטופחת, הכל גן... קסו פניו חרולים, זה סוגים שונים שבקיצור זה לא מראה מרנין. גינה ממש לא... ולא רק זה, גם הגדר. וגדר, אז אבניו נהרסה. אין אפילו גדר, הגדר הרוסה. בקיצור, אף אחד ממש לא מתייחס פה. בעל הבית לא מתייחס לשדה שלו. לעומת זה, אני הולך למקום אחר, אני רואה שדה מטופחת, דשא קצוץ, יופי של פרחים מסודרים בהרמוניה עם איזה רגישות לצבעים, וזה מסודר, והערוגות, הכל מסודר, והגדר טיפ-טופ מסודרת. זה ההבדל בין שני השדות האלה. אומר שלמה, אני הסתכלתי על זה, ואחזה, כלומר, התבוננתי בדבר, ואחזה אנוכי אשית ליבי. כלומר, אחרי שראו עיניי, לקחתי את הדברים ללב. ראיתי, לקחתי מוסר. מה הוא אומר? זה משל. למשל, אכפת לו מה הוא גנן, אכפת לו שאנשים יטפלו בגינות שלהם. אז שימו לב לעומק של העניין. אתם מכירים את הפסוק? אתם לא הייתם מכירים אותו, אבל ברוך השם יש שירים בעולם. ואחד מהדברים הטובים שבשירים זה שדרכם אפשר להכיר את הפסוקים. כי האדם עץ השדה. אז יש כזה פסוק. האדם עץ השדה. אגב, זה מאוד מעניין שהאדם נקרא אדם. תראו, איך, בעצם עם האדם בנוי? משני דברים. גוף ונשמה, נכון? ויצר השם לוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. האדם, יש פה שני חלקים. את הגוף ואת הנשמה. איזה חלק גבוה יותר? נשמה. עיקרי יותר, מרכזי יותר, הנשמה. והנה, האדם נקרא אדם על שם האדמה, שזה החלק הפיזי, והוא לא נקרא על שם החלק הרוחני. למה? שואל את זה אמר על נפרד. למה האדם נקרא אדם על שם האדמה במקום על שם הנשמה? אומר המהר"ל את עומק העניין. כל עניינו של האדם זה להיות אדמה. מה זה אדמה? אדמה זה פוטנציאל הצמחה. האדם הוא פוטנציאל, הוא אדמה. תלוי מה תזרע, תלוי איך תטפל, לפי זה יראה האדם. וזה מה ששלמה המלך אומר. למה אני כועס על האדם הזה? למה אני קורא לו עצל, חסר לב? כי הוא לא טיפח את עצמו. שימו לב, מה קורה? אם אני רואה אדמה, שדה מסודרת, כאמור, דשא קצוץ, הרמוניה ויופי בסדר של הפרחים ושל הנטיעות, הגדר מסודרת כמו שצריך, הגדר זה מאוד חשוב. כי הגדר, אחרי שהכל מסודר, תמנע נזק. ולכן גדר זה מאוד מאוד חשוב. זה כמו שהדבר הכי חשוב במכונית, זה מה? ברקסים. הברקסים. הבלמים. וישרים. הבלמים. יש לך את האוטו הכי טוב בעולם, אם אין לו בלמים, זה מכשיר נוראי. זה, הוא יעשה הרס נורא, הוא יכול לרצוע. בלמים זה הדבר הכי חשוב. הגדר הכי חשובה פה.
אחרי שזה מסודר, כדי למנוע שלא חלילה זה. אם אתה רואה שדה מסודרת, יפה, גינה לתפארת, בלי שאתה ראית מעבר לזה, אתה רק רואה את הסדר בגינה, אתה יכול להסיק חד משמעית את המסקנה הבאה. מישהו סידר את זה. אתה לא יודע מי הוא, אבל אתה יודע שמישהו סידר, כי לבד זה לא היה מסודר. אם אתה רואה שדה שמצמיחה קוצים וברקנים, אתה יודע בוודאות דבר אחד. אף אחד לא עשה את זה. זה צמח לבד. במילים אחרות, אם האדם מחנך את עצמו, אז הוא יכול להיות בן אדם. אם הוא לא יעשה כלום, לבד יצמחו קוצים וברקנים. לא צריך להצמיח אותם. זה מה ששלמה אומר. ראיתי, לקחתי מוסר. כי אם אתה לא מחנך ולא מצמיח ומסדר את עצמך, את ה... אני נותן פה דוגמה של גינה, כי האדם יצא שדה, אז לבד יצמחו קוצים וברקנים. וזה חוסר לב. שמה ניתן לך לב? אנשים אומרים, לא שמתי לב. שמה ניתן לך לב? שתשים אותו. מה זה לא שמת? תשים. ואדם חסר לב. לכן האדם נקרא אדם. על שם האדמה, כי הוא פוטנציאל עצמך. אוקיי, לאן כל זה מוביל אותם? האדם, כמו שאמרנו, הוא יצור עם המון פוטנציאל. אם הוא לא ישקיע במאמץ מאוד רציני, באופן אוטומטי יצמחו מידות רעות. זה הקוצים והברקנים. רק אם הוא יעבוד במסירות, והוא לא יהיה חסר לב ולא יהיה עצלן, אז הוא יצליח לגדל גינה לתפארת. איך מסדרים? מי קובע את הסדר? הרי לא מדבר פה באמת על צמחים שזה רק עניין של אסתטיקה. צריך לדעת פה מה המקום הנכון של כל דבר. בשביל זה צריך הוראות מדויקות איך מפעילים. וזו המערכת שנקראת מצוות. עכשיו, כדי להבין את הדבר הזה יותר טוב, בואו נלך לספר קהלת, שזה ספר נוסף של שלמה המלך, ונראה מה הוא כותב שם. ספר קהלת, אני חייב להגיד לכם, היה אחד מהספרים שתמיד הייתי מאוד סקרן להבין אותו. כבר מגיל צעיר. כי פשוט אם אתה מצרף את זה, שלמה המלך כתוב עליו שהוא ויחקה מכל האדם. לא היה אדם חכם ממנו, לא לפניו ולא אחריו. והוא כתב שלושה ספרים לתנ"ך. את ספר משלי, שיר השירים וקהלת. ספר קהלת הוא הספר שבו שלמה המלך בחוכמתו מתייחס אל העולם והוא נותן לך את מבט החוכמה על העולם. ולכן, זה, אם נבין מה הוא אומר, נחסוך לעצמנו הרבה מאוד מסעות של חיפוש. כי הוא כבר היה שם. הוא אומר לך, בדקתי את זה, אני אומר לך מה אומרת החוכמה על העולם. אז אתה פותח את ספר קהלת ומנסה לראות מה אומרת אומר החוכמה על העולם, ואתה נכנס לדיכאון בפסוק השני. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. לדוד היה רק בן אחד שהיה מלך בירושלים. ולא קראו לו קהלת, קראו לו שלמה. מי זה קהלת? קהלת זה שלמה. ולמה נקרא שמו קהלת? שהיה מקהיל קהילות ברבים ומלמד את החוכמה. כי אדם חכם שגילה ועמל כדי להבין דברים, צריך להיות מאוד אגואיסט כדי לא לחלק את זה עם אחרים. והוא היה ממש לא ככה, ולכן הוא הקהיל קהילות ברבים ולימד אותם את החוכמה, לכן הוא נקרא קהלת. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. עכשיו הוא אומר לך, בוא אני אגיד לך, מה אחרי כל המחקרים של החכם בעולם, המסקנה על איך נראית המציאות. אז ככה היא נראית. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. זהו. אם תספרו, יש פה שבעה הבלים. לא במקרה. הבל זה אחד. הבלים זה שניים. ביחד זה שלוש. הבלים זה רבים, מיעוט רבים שניים. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, שוב עוד שלוש. הכל הבל, שבעה הבלים. כל מה שאתה רואה מסביב זה הכל הבל הבלים. אבל כשאנחנו אומרים את זה, אז אנחנו מתכוונים להכל שטויות. אבל כששלמה אומר, אז הוא מתכוון למשהו הרבה יותר עמוק. משהו הרבה יותר אמיתי. בשביל זה צריך להבין מה זה הבל. אבל קודם כל זה נורא מדכא. הוא אגב לא חוזר בו מזה. יש בספר קהלת 12 פרקים. לא רק כל 12 הפרקים האלה, הוא מביא כל מיני מצבים וסיטואציות ו-
ומסקנות ביניים שהיו לו, אולי זה בעל משמעות, אולי זה בעל משמעות, ואחרי שהוא מתאר את הדבר, הוא אומר, גם זה הבל, וגם זה הבל, וגם זה הבל, והכל הבל הבלים, 12 פרקים מנומקים, איך כל דבר שמישהו יחשוב שהוא בעל ערך, מצד האמת, בסופו של דבר זה הבל. עכשיו, אתה קורא את זה, ושני דברים קוראים. קודם כל, אתה מתרגז. מה זאת אומרת? שום דבר בעל ערך? חוץ מזה, אתה שלמה נותן כזה ציון לקדוש ברוך הוא שהוא ברא עולם של הבל? זה ציון נכשל. איך אתה מעיז? דבר שני, אם אתה צודק, אז צריך להתאבד, עכשיו. כי הכל הבל הבלים. אז בואו נראה לאן שלמה לוקח אותנו עם כל זה. קודם כל נבין מה הוא אומר, מה הכוונה בהבל. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. אז בואו נתחיל מזה, מה זה הבל? היה אדם בעולם שקראו לו הבל, זוכרים? הבן של אדם הראשון, קראו לו הבל. למה קראו לו הבל בין היתר? כי קין רצח אותו, קין אחיו, רצח אותו בעודו צעיר, ולא היה לו המשך. הוא לא הספיק להתחתן וללדת ילדים, והוא נגדע באיבו, בדמי ימיו. לכן הוא נקרא הבל. מה זה הבל? הבל זה דבר, בהגדרה הראשונית, הבל זה דבר שאין לו קיום. כשמישהו אומר דבר שהוא דבר מופרך, אז הוא אומר דברי הבל, כי הדבר הזה הוא... אין לו קיום. זה, מה שאמרת זה דבר חסר בסיס. דבר שהוא לא... אין לו יכולת להתקיים. זה הבל. גם הבל היה כזה, כי הבל האיש נרצח כאשר לא היה לו המשך. זאת ההגדרה הראשונית להבל, אבל הבל זה דבר הרבה יותר... עמוק מאשר ההגדרה הזאת. יש עוד דבר אחד שנקרא הבל. שוב פעם, בימים שדיברו עברית נכונה, עברית תקנית, עברית עשירה יותר, כתוב בחז"ל שאין העולם מתקיים אלא על הבל פיהם של תינוקות של בית רבן. לא יודע אם יצא לכם פעם לשמוע את הממרה הזאת. אני זוכר ש... אני הבנתי את זה בהמחשה בתור ילד קטן בירושלים. בחורף בירושלים מאוד קר. כשאתה יוצא החוצה ומדבר עם החברים שלך בדרך לבית ספר, יוצא לך עשן מהפה. בגלל הפרשי הטמפרטורה שבין הריאות לבין האוויר מסביב. כן? העשן הזה או ההבל הזה שיוצא, זה נקרא הבל. זה נקרא הבל פיהם של תינוקות של בית רבן. כשהם לומדים תורה, אז האוויר הזה שיוצא הוא טהור, כי הם תינוקות של בית רבן, הם עוד לא חטאו, וכשהם לומדים תורה זה תורה נטו קדוש. תורה קדושה מאוד, ועל זה עומד העולם, זה מה שחז"ל מתכוונים. בכל מקרה, מה זה הבל? הבל זה גם עדים או קיטור. כשאנחנו מחממים פינג'אן או קומקום, או מיחם, כן? הוא מגיע לרתיחתו, אז יוצא ממנו קיטור כזה, נכון? זה הבל. למה ההבל הזה נקרא הבל, ואיך זה מקדם אותנו להגדרה הרבה יותר מעמיקה של מושג ההבל? הבל זה לא רק דבר שאין לו קיום. הבל זה משהו הרבה יותר מסוכן. ואני אסביר רגע למה. נתאר לעצמנו באופן תיאורטי אדם שמעולם בחייו לא ראה קומקום רותח. אדם דמיוני כזה, לא ראה אף פעם קומקום רותח. עכשיו אני לוקח אותו אליי למטבח ומראה לו קומקום רותח. זאת אומרת, אני שם מים בקומקום, מדליק את האש ונותן לו לרתוח, וכשזה רותח יוצא שובל כזה של קיטור, ואז אני מכניס אותו למטבח ואומר לו, בוא תתאר מה אתה רואה. אז הוא יתאר את הקיריים, הוא יתאר את הקומקום, הוא יתאר את השובל. או אם הוא לא ראה מעולם מימיו שובל או קומקום רותח, רמת הממשות של השובל הלבן הזה לא פחותה מבחינתו של המתבונן הזה, כן? מאשר הקומקום. הקומקום זה דבר שהוא רואה, הוא רואה פה משהו אמיתי, הוא רואה את הקיריים, הוא רואה את הקומקום, הוא רואה את השובל, והשובל נראה מאוד מאוד אמיתי. ואז אני אפתיע אותו, אני אכבה את האש, ואתן לזה קצת להתקרר, ולפתע מה שיקרה, זה שהדבר שהיה נראה כל כך אמיתי, מתפוגג ונעלם והיה כלא היה. זה הבל. ומכאן להגדרה או למשמעות הפילוסופית העיונית של זה. הבל, הגדרה של הבל, זה לא רק דבר שאין לו המשך. אם זה היה כך, זה ניחא. הבל זה דבר שיש לו קיום לכאורה.
לפני שהוא מתפוגג ונעלם, הוא נראה מאוד מאוד אמיתי. העין רואה, וזה לא פאטה מורגנה, זה אמיתי. יש דבר כזה. אבל למעשה זה יש שהוא אין. כי זה רק עניין של זמן, עד שהוא לא יישאר ממנו דבר. זה הבל. אומר שלמה המלך, כל מה שאתם רואים בעולם, שנראה לכם בעל ערך, שאנשים מחשיבים את זה, זה הבל. לא רק מכיוון שאין לזה המשך. זה הבעיה הקטנה. הבעיה הגדולה שמכשילה את השיפוט של האנשים, זה שלפני שזה נעלם ואיננו, זה נראה מאוד אמיתי. זאת הבעיה. זה מה שהוא אומר כאן. הבל, הבלים, אמר קהלת, הבל, הבלים, הכל הבל. למה? ולו רק בגלל, ולו רק בגלל, שכל מה שיש בעולם, נתון לממשלת הזמן, והוא עכשיו נמצא, אבל יותר מאוחר הוא לא יהיה, וזה בכלל לא משנה אם זה בעוד שנייה, או בעוד שנה, או בעוד 100 שנה. בסופו של דבר זה לא יהיה, וכשזה לא יהיה, זה אומר רטרואקטיבית שהקיום שהיה, היה חסר משמעות. וזאת המציאות של העולם. ככה נראה כל העולם. לזה הוא מתכוון. אז מה? אז מה זה אומר? אז הוא ממשיך ואומר, אם אתם מבינים מה שאמרתי, בואו נעבור לפסוק השלישי. והפסוק השלישי מדכא בצורה שלא תתואר. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? אין לזה שום רווח אמיתי לטווח ארוך. יש לזה רווחים מיידיים שנעלמים תוך דקה, שתי דקות, שנה, שנתיים, 10 שנים, 100 שנה. ולכן אין לזה יתרון. בטווח הארוך זה שום דבר שבשום דבר. ולפני זה, לפני שזה נעלם, זה כמו ההבל, הוא היה נראה מאוד אמיתי, וזה מה שמטעה את כל האנשים בעולם, ולכן הם חיים באוף. הם חיים לא נכון. אז מה? אז מה עושים? תורה מדכא. וכל הספר, כמו שאני אומר לכם, בדיוק ממשיך את המגמה הזאת. הוא אומר, אני חכם, ואני בחוכמתי הטרחתי את שכלי לנסות למצוא פשר. וחקרתי, ומצאתי את זה, ואני גם עשיר, היה לי כסף. ועם הכסף הזה ניסיתי לעשות את זה, ולמצוא בו טעם, ולמצוא בו משמעות, ואחרי שעשיתי כל מה שעשיתי, עם כל החוכמה ועם כל הכסף, אני אומר לכם שנשארתי עם אותה מסקנה שהכל הבל הבלים. עם 1,000 נשים גם. שגם הם הבל הבלים. הכל הבל הבלים. תחת השמש. כך, תחת השמש. אז לכן הדגשתי את שתי המילים האלה. עכשיו בואו נלמד את המושגים האלה כדי להבין את עומק העניין. עוד פעם, דברי שלמה הם דברי חוכמה. כשאנחנו קוראים ואנחנו לא מבינים ואפילו מתרכזים בהתחלה, זה רק אומר דבר אחד. הואיל וזאת החוכמה, ואני לא מסכים עם החוכמה, זאת אומרת שאני רחוק מן החוכמה. זה מה שזה אומר. ככל שאתה לא מסכים יותר, זה אומר שאתה יותר רחוק מן החוכמה. אבל זאת החוכמה וזאת האמת. מה כתוב כאן? כאן הוא מסייג את כל מה שהוא אמר. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? והביטוי הזה תחת השמש חוזר על עצמו בספר קהלת המון פעמים. ותמיד זה מצורף להבל. גם זה ראיתי הבל תחת השמש. גם זה ראיתי הבל תחת השמש. מה זה? למה הוא מתכוון? כאן נמצא המפתח לכל הדברים. בואו תראו מה הגמרא אומרת על זה, ואז נבין את זה. גמרא במסכת שבת בדף ל' עמוד ב', מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? אומרת הגמרא, תחת השמש אין יתרון, אבל מעל השמש יש יתרון. מה זה שמש? שמש זה גרם השמיים שאיתו אנחנו מודדים את הזמן. יום ועוד יום. זריחה, שקיעה, עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום. והיום, או הזמן, הזמן, הוא בעיית ההבל. זוכרים? זה רק עניין של זמן, עד שמה שנראה יש, יהיה לא יש. יהיה אין. אז כל מה שאני מדבר עליו, אני אומר שהוא הבל, זה הדברים שנמצאים תחת השמש. אבל יש דברים שנמצאים מעל השמש, ושם יש יתרון. וזה הפסוק הראשון בתורה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ זה לא כדור הארץ. הארץ זה החומר נמצא תחת השמש. חומר נמצא רק במסגרת של זמן ומקום. וכל מה
מה שנמצא במסגרת הזאת של תחת השמש, דהיינו נופל תחת הזמן, הוא הבל בהגדרה, כי זה רק עניין של זמן עד שהוא לא יהיה. נכון. אבל יש דברים שנמצאים מעבר לזמן. האנטיתזה של זמן זה נצח. והנצח נמצא מעל הזמן. ושם יש יתרון. כלומר, יש רווח, זה לא הבל. ואם נשאל, אז מה זה עוזר לנו? אנחנו תחת השמש. אנחנו פה. התשובה לא מדויק. חלק מאיתנו פה, הגוף שלנו. הנשמה שלנו מגיעה מעל השמש. וגם כשהיא נמצאת בתוך הגוף, היא לא הופכת להיות מוגבלת בגבולות החומר. וגם כשהחומר יסיים את תפקידו, החלק הרוחני נשאר. וזה המפתח לכל, למוצא מהסבך הזה. כי שלמה המלך מתאר את כל העניינים שאנשים מחשיבים בעולם. אומר שלמה, אתם יודעים מה מטריד אותי, אומר שלמה? שכל האנשים מתעלמים ממה שנמצא מעל השמש, והם רואים את כל המציאות ואת כל הקיום בתוך הארץ. כלומר, בתוך מסגרת החומר. ושם הכל הבל. שם ממש אין טעם לכלום, הכל הבל. אבל הרי יש משהו מעבר, שנמצא מעבר לחומר. והוא לא נמצא שם, הוא נמצא פה, למרות שהוא מעבר לחומר. וזה הנשמה. ושם נמצא המוצא לטראפ הזה, למלכודת הזאת, למלכודת המוות של הזמן, למלכודת של החומר. אז זה מה ששלמה מלמד אותנו כאן, שיש יתרון מעל השמש. הגוף הוא חומר, החומר מוגבל במקום ובזמן. אבל מעבר לגוף יש דבר שנקרא נשמה. וזה לא חומר, זה רוח. והאנטיתזה של מקום זה אין סוף. כי מקום זה דבר מוגבל, מכאן עד כאן. אין סוף זה פריצת גבולות המקום. אין סוף. כלומר, אין סף, אין קצה. האנטיתזה של זמן זה נצח. אם האדם היה רק חומר, אז הכל הבל הרבה. הואיל והאדם הוא לא רק חומר, אלא יש בו משהו שנמצא מעל השמש, מעל הזמן, פה יש מקום להתחיל לחשוב מה המשמעות ומה הטעם של הדברים. חבל שההרצאה הזאת ניתנת בשעה כזאת אחרי יום עבודה, כי זה נושא שזקוק לבהירות שכלית ולא לעייפות וטשטוש, אבל אין ברירה, אתם מחר בבוקר הולכים לעבודה, נכון? אז אין ברירה, צריך לתת את ההרצאה הזאת עכשיו. אז אני אתן אותה, וחבל שיהיו פה דברים שאני צריך לקצר בהם, כי הם מאוד מרתקים אם אתה מפרט אותם נכון. בואו נלמד סוגיה בגמרא. סוגיה מעניינת בגמרא בנושא דיני ממונות. דיני ממונות זה דבר מחכים. כתוב, הרוצה להחכים, ילמד דיני ממונות. דיני ממונות זה אומנות טענת הטענה. עורכי דין טובים, הם כאלה שיש להם ראש של גמרא, שבו שואלים שאלות ומעלים טענות. אז בואו נראה, אני אציג לפניכם סוגיה לא ארוכה, שדורשת מחשבה. כמה כללי יסוד. כשיש לי רכוש שאני עבדתי עליו ביושר וקניתי אותו, הוא שלי. מוסכם, נכון? עכשיו, מה קורה אם אדם בא ופוגע ברכוש שלי? הוא גרם לי נזק ממוני והוא חייב לפצות אותי. נכון? גם זה מוסכם, זה דברים מאוד פשוטים. כלומר, רכוש שהוא שלי ובא אדם ופגע בו, הוא גרם לי נזק והוא חייב לפצות אותי מבחינה ממונית. זה הדבר הפשוט. עכשיו, הגמרא תמיד לוקחת את המקרים הפשוטים ומביאה אותם למקרה קצה, למקרה של אקסטרים, רק כדי לראות את כל מה שבאמצע. אז בואו אספר לכם סיפור, הנה הסיפור. אם יצא לכם פעם לבקר במנהטן, אז אתם יודעים שיש שם מגדלים כאלה. כאן יש מבנה של 10 קומות, יש שם מבנים של 80 קומות, של 10 קומות, של 100 קומות. בואו ניקח מבנה פשוט של 10 קומות. בקומה העשירית גר ראובן. לראובן יש חבר טוב שקוראים לו שמעון, שבא לבקר אותו. זה קרה בבוקר יום ראשון בשעה 10 בבוקר, מגיע שמעון לבקר את ראובן בביתו בקומה העשירית בבית דירות. פותח לו את הדלת ראובן, אומר לו, טוב שבאת, כנס, מה תשתה, תה, קפה. הוא הולך להכין לו לפי בקשתו, בינתיים שמעון יושב בסלון. על השולחן יש אגרטל מאוד יפה, מאוד נדיר, ראובן קנה אותו
במזרח הרחוק, ושם אותו ליופי על השולחן. שמעון תפס אותו איזה שיגעון, הוא ניגש לחלון הסמוך, יום ראשון, אין הרבה אנשים למטה, חשב לעצמו, הגרטל הזה עשוי מזכוכית מאוד עדינה, יהיה מאוד מעניין לראות את הפטריה. פותח את החלון, לוקח את האגרטל, משליך את האגרטל למטה אל התרסקות, כדי לראות את הפטריה. מה לדעתכם יקרה? האגרטל יתרסק, עכשיו האגרטל הזה שווה $1,000. זה הערך הממוני שלו, חוץ מהערך הסנטימנטלי, $1,000, זה השווי של האגרטל. אם שמעון לקח את האגרטל ושבר אותו, זרק אותו מהחלון, הוא נשבר, הוא גרם נזק של $1,000 לראובן. אז זה מאוד פשוט, הוא צריך לשלם לו $1,000. הנזק שהוא גרם לו, נכון? אז זה המקרה הפשוט. מה קורה עכשיו, שואלת הגמרא, אלמנה לא משתמש בדיוק במילים האלה, זה המחשה שאני נותן, אבל תראו עוד מעט, אני אקרא לכם את לשון הגמרא המקורי, אבל אני אמחיש את זה. נתאר לעצמנו ששוב, שמעון לוקח את האגרטל של ראובן ומשליך אותו מן הקומה העשירית אל רצפת הבטון הזו. האגרטל הוא מאוד עדין, הוא עשוי מזכוכית, אין שום סיכוי שהוא ישרוד את זה. בוודאות גמורה, האגרטל ייפול ויתרסק. אז אם הוא נפל ויתרסק, בפועל נגרם נזק של $1,000, הוא חייב לפצות אותו. מה קורה במקרה הבא? בבניין המעניין הזה, כפי שתראו, זה בניין שיש בו דיירים מאוד מעניינים, גר בקומה החמישית יהודה. יהודה קם באותו בוקר יום ראשון, והחליט להתאמן ברוגטקה על ציפורים עפות. אז לקח חלוקי אבנים ולקח רוגטקה והתחיל לצלוף לכיוון ציפורים או עלים או לא יודע מה, תחביב. בלי כמובן להיות מוכן לזה, בשעה 10 הוא רואה פתאום עצם בלתי מזוהה שצונח מהקומה העשירית, מגיע לקומה החמישית כאן, הוא מתעשת ובמקום בציפור שהוא רוצה לפגוע, הוא מכוון והאבן פוגעת במרכזו של האגרטל ומרסקת אותו כאן באוויר. השאלה היא, ברור שנגרם פה נזק לראובן, השאלה היא מי צריך לשלם לו? האם שמעון הזורק מהקומה העשירית או יהודה הרוגדקאי בקומה החמישית? עכשיו, הכללים הם כאלה, זה שני כללים שחייבים לזכור אותם. אין אפשרות שהאגרטל היה ניצל. זאת אומרת, לא היה מצב שנניח כאן יגור מישהו בשם דן, שישלח את היד ויאחוז את האגרטל בטרם הוא ייפול. לא על מקרה כזה מדובר. דיין, אם יהודה לא היה מפריע לאגרטל, האגרטל היה צונח למטה ומתרסק. על זה מדובר. דבר שני, כלל שני, רק אחד מהם חייב לשלם את מלוא הנזק. הוא לא יכול להתחלק בין שמעון ליהודה. אחד מהם. יהודה זיהה את האגרטל באוויר? כן. הוא זיהה אותו? כן, כן. הוא צריך לשלם. רגע, שנייה. השאלה שאני שואל אתכם, ואל תמהרו להשיב, כי יש לזה שני צדדים. לכן זה עושה את זה למעניין. במקרה הזה השאלה היא, מי הוא זה שצריך לשלם? כלומר, מי הוא המזיק? האם שמעון זה שזרק את האגרטל מהקומה העשירית, או יהודה הרוגדקאי בקומה החמישית? כל מה שתגידו, אני כבר אומר לכם מראש, הרי יש שתי אפשרויות, או שיהודה או שראובן, או ששמעון, נכון? לא משנה מה תגידו, אני אגיד הפוך. כי יש שני צדדים פה, וזה לא כל כך פשוט להכריע ביניהם. עכשיו, כל מי שמחליט לנקוט צעד, יצטרך לנמק. ולא משנה מה הוא יגיד, אני אאתגר אותו. אז בבקשה, נסו את כוחכם. כן, מי צריך לשלם? אני אומר ש... מי צריך לשלם קודם כל? יהודה או שמעון? מי זה השני? יהודה? אני לא רואה את זה ברור. יהודה זה הרוגדקאי בקומה החמישית, שמעון זה הזורק מהקומה החמישית. יהודה צריך לשלם. לדעתך יהודה הרוגדקאי ששבר את זה בדרך. והנימוק הוא כזה. כן. הגרטל לא נחת על הרצפה והתפוצץ. נכון. יהודה זיהה את הגרטל באוויר. אז באופן מודע הוא פיצץ אותו באוויר. כי אני יכול להגיד שבקומה השנייה עכשיו היה עובר, כמו שהוא בשעה 10 החליט לראות, בשעה 10:20 שניות מהקומה השנייה תעבור הרביעה עם קד. אז אמרתי שזה לא הקייס, לא מדובר פה במצב שאפשר יהיה להציל את זה. בוודאות גמורה לא ניתן להציל. אם מישהו יכול להציל את זה, זה משהו אחר. זה לא הקייס. אוקיי, אני דבר... עדיין אתה חושב שהוא יתגר. זה לא התשובה שלי, כן. אני אומרת... רק השנייה, עכשיו אני אמרתי שאני אאתגר אותך, נכון?
בעצם אומר זה כך, אם אתה צודק, פירושו של דבר, ששמעון יהיה חייב רק אם הכוונה שלו לגרום את הנזק התממשה כמו שהוא רצה. והואיל וזה לא התממש כמו שהוא רצה, הוא פטור, כי הכוונות לא משלמים, רק אם בפועל זה קרה, נכון? כן. אז זה הגיע לנו מה שאתה אומר, אוקיי? מישהו חושב פה אחרת? אני חושבת אחרת. כן, אני חושבת ששמעון צריך, קודם כל היה המוטר שלו לקחת את הגרטל מקומה עשירית. ולזרוק אותו. ולזרוק אותו. זה בא מאיזשהו מקום של... תראי, השאלה פה היא לא שאלה רגשית, השאלה מבחינה משפטית. האם משלמים על כוונות או על פעולה? הוא טוען שעל פעולה משלמים, לא על כוונה. אני חושבת על כוונה. את חושבת שאפשר? עכשיו, מה קורה, מה היה קורה במקרה שעליו לא דיברתי? אם נניח לא היה יהודה בקומה החמישית, אלא מישהו היה מושיט את היד מהחלון ותופס את הגרטל. והגרטל לא היה נשבע. האם, לפי דעתך, שמעון היה צריך לשלם לו $1,000 בכל מקרה, גם אם הגרטל לא נשבר, כי הייתה לו כוונה. זה שהיא לא התממשה, הרי גם לא התממשה במקרה של יהודה שהוא שבר אותו, נכון? אז זאת אומרת, אם, אם משלמים על כוונה, אז שמעון היה חייב לשלם גם אם מישהו הציל את הגרטל. כן. באמת? כן. אוקיי. אלא אם כן יהודה היה מחזיר שתפס את הגרטל, היה מחזיר את זה לראובן. לא, אבל זה לא קשור, כי זה מונע את הנזק שיגרם לראובן. השאלה אם שמעון אחראי על כוונותיו הזדוניות, למרות שהם לא התממשו. זאת השאלה. לא. מה את אומרת? הוא אחרי, אז במקרה הזה הוא ניצל מאחרי. לא, אבל הוא גם עשה. אז אם ניקח מקרה של רצח. אני אגיע לרצח עוד מעט. אני רוצה להגיע לרצח. יש כוונה ויש... אני אגיע לרצח בהמשך. עכשיו אנחנו מדברים על הגרטלים, לא על רצח. בסדר, אבל הוא גם התכוון לזרוק. נכון, אז את אומרת, משלמים על הכוונה, זו דעתך. הוא אומר לא, אז יש לנו פה שתי עמדות. אם יש פה עמדה שלישית, בבקשה, אשמח לשמוע. יש כן. לי עמדה שלישית. רק שנייה, לא, מאחוריך יש עוד מישהו שלא דיבר. כן, בבקשה. ילדה, היה לה כוונות של לרצוח מישהו... לא לרצוח, אנחנו מדברים על הגרטל עכשיו. מדברים על הגרטל, לא על בן אדם. אז את אומרת כמוה, שהכוונות שלו המרושעות, אלה שגורמות לו להיות המזיק. לא היה כוונה לזה מה שהיא אמרה. כן, שנייה, כן. צריך להשתמש בעוד איזה חוק. אני עדיין לא יודע מה הוא, אבל כשמסתכלים על הקטע של שמעון בנפרד, אומרים שהוא אשם. אבל כשמסתכלים על קטע של יהודה, אני נותן את זה קצת יותר הקצנה. יש נאצי שאמר לי, יהודי תירה בו. אז אמרנו, נדבר על רצח בהמשך, עכשיו אנחנו מדברים על הגרטל. כן, אבל זה אותו עיקרון. אז נגיע אליו, נגיע אליו, בשלב הזה אנחנו לא שם. זה יכול להיות השם, זה יכול להיות השם, חסר עוד משהו אחד. אבל מי? רק אחד השם. חסר משהו להשלים את המשפט. אוקיי, כן. יש פה כוונה עם מעשר. איפה? אצל שמעון שהוא זרק את זה. כן. אז אתה אומר הכוונה, אבל גם המעשה שהוא זרק את זה. כן, אבל המעשה לא קרה כמו שהוא מתכוון. הוא התכוון לראות את הפטריה כאן, וזה לא קרה. נכון, אבל עדיין... אז אתה אומר ששמעון יהיה חייב... אם אתה הופך את הגרטל לחס וחלילה וילד קטן... עוד פעם, אני אגיע לשם. חתול, לא משנה מה, אבל מישהו תפס את החתול. אז עדיין הוא צריך, הוא יאשם איזשהו, הכוונה שלו הייתה לרצוח, או לזרוק, או לשבור. אז על המעשה הזה הוא צריך להנש. אז אתה אומר ששמעון, ששמעון הוא המזיק. יש פה רוב, אני רואה את שמעון. ראובן, ראובן הוא בעל הבזה, הבזילה. והוא זה שנלקח... הוא ראובן השם, איך הוא מחזיק חבר כזה? לא, הוא ראובן, הוא אותו שלא צריך לעניין מה כל הסיפור עם כוונות. היה לו בן אדם בבית שלקח את זה והשליך את זה. אז מי השם? שמעון? שמעון. יופי, אז שמענו עכשיו את כל הדעות, מיצינו, בואו נתקדם. יש לי עוד דעה אחת. עוד דעה נוסף, אוקיי, מה? נניח שאני עכשיו רוצה לגנוב את האייפד הזה. אז אני בא לגנוב, אבל אבי בא וגונב אותו לפניי. אני הולך לבית משפט על זה? זה השאלה. כנראה שלא, נכון? לא. כי על כוונות לא משלמים. יפה. נכון? אז זה העמדה שאמרת קודם. שיהודה אשם. אז אנחנו חוזרים על זה, אנחנו לא רוצים לחזור. אנחנו חייבים להתקדם, אני חושב שמיצינו. יש פה שתי עמדות, או שמעון או יהודה, ועכשיו בואו נגיד לכם מה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת כמו אחת מהעמדות שנאמרו פה, אבל ממש לא בגלל הסיבות שאתם חשבתם.
וואו. וזה הדבר המפתיע. הנה הגמרא. גמרא במסכת בבא קמא בדף י"ז עמוד ב'. הזורק כלי מראש הגג, ובא אחר, ושברו במקל, פטור. מי פטור? השובר במקל. מה היא טעמה? למה? מה הסיבה? זה הדבר הכי חשוב כאן. מה היא טעמה? מנה תבירה תבר. מנה זה כלי, תבירה זה שבור, תבר זה שבר. כלי שבור הוא שבר. זאת אומרת, מי שאשם, מי שמשלם זה שמעון, הזורק מהקומה העשירית. לא בגלל הכוונה, כי על כוונות לא משלמים. זה מה שנאמר כאן, וזו הייתה התקלה פה, כאילו הבעיה בטיעון הזה. שמעון חייב, הוא המזיק. לא בגלל שהוא התכוון. מכיוון שיהודה לא עשה כלום. מה זאת אומרת יהודה לא עשה כלום? אומרת הגמרא, יהודה שבר כלי שבור. הכלי הזה מהרגע שהוא עזב את הקומה העליונה ונחרץ דינו, אין אפשרות אלא שהוא יישבר, נידון כשבור. זה המסקנה של הגמרא, ויש בזה היגיון רב עם השלכות מדהימות. כל העומד להישבר כשבור דמי. כל דבר שבוודאות גמורה, פה זה חייב להיות בוודאות גמורה, שאין שום אפשרות להציל אותו, בוודאות הוא יישבר כשהוא יגיע לרצפה, הוא נידון כשבור כבר מהרגע שהוא היה בדרך הבלתי נמנעת אל השבירה. כל דבר שנחרץ גורלו, וזה רק עניין של זמן עד שהוא ייפסל, הרי הוא נידון כאיננו כבר מעכשיו. עכשיו תארו לעצמכם שאנחנו הולכים לבית משפט ומציגים את הבעיה הזאת בבית משפט. יבוא השופט, שאם הוא תלמיד חכם למד את הגמרא, ואם הוא שופט על פי דין תורה, זה מה שהוא יגיד לנו. אז מה הוא יגיד לנו? שיהודה פטור, כי יהודה לא עשה פה כלום. הוא שבר כלי שבור, האגרטל הזה נידון כשבור מהרגע שהוא עזב את הקומה הזאת. עכשיו תארו לעצמכם שאני עורך דין של שמעון. שמעון שכר אותי כדי להציל אותו $1,000 האלה, הוא משלם לי 900. שווה לו בשביל $100. אני עורך דין יקר. הוא משלם לי 900. עכשיו אני צריך לייצג אותו, ואני מכיר את הגמרא הזאת, ואני מכיר את השופט, ואני יודע שזה מה שהוא יגיד. ואני עושה עבודת תחקיר, מה לא עושים בשביל להרוויח עוד אקסטרה $900. אז תראו מה עשיתי. הלכתי לבדוק את הבניין. בניין מוזר, פה יש איזה בחור שיש לו חברים שנהנים מלזרוק הגרטלים מהקומה העשירית. כאן יש רוגתקאי בקומה החמישית, מי יודע מה יש ביתר הקומות. אז עשיתי תחקיר ומצאתי שבקומה השמינית גר לוי. ולוי הזה גם בחור מעניין. היה יום ראשון, ביום חמישי הוא קנה מצלמת וידאו. והוא רצה לנסות אותה, לא היה לו זמן, היה שבת וזה, קם בבוקר. אחרי התפילה וארוחת בוקר, לקח את המצלמה והתחיל לצלם מהחלום של הקומה השמינית. סתם לצלם. עכשיו, זו מצלמה מאוד מדויקת, עם שעון, כתוב שם שב10:03 רואים פתאום בעדשת המצלמה, הווידאו, את האגרטל צונח מהקומה העשירית, עובר את הקומה התשיעית, ואז הוא מגיע לפריים של המצלמה בקומה השמינית, עד שהוא מגיע לקומה החמישית, ואז יהודה שובר אותו באמצעות הרוגתקה. אני אומר לשמעון, תשמע, אני עורך דין של... אני אומר ללוי, אני עורך דין של שמעון. אתה מוכן לתת לי את הסרט של הוידאו? אני לוקח את הסרט של הוידאו, וכשאני מגיע למשפט לשופט, והשופט יספר לי שהכלי נידון כשבור כבר כשהוא עזב את הקומה העשירית, אני אראה לו וידאו מהקומה השמינית, ואני אראה לו שבסרט בוידאו האגרטל ממש שלם לחלוטין. אי אפשר להגיד שהוא שבור, הוא ממש שלם. ואני אראה את זה לשופט, ואני אגיד לשופט, אתה לא יכול להגיד שהוא שבר כלי שבור, עובדה, לפני שזה הגיע ליהודה זה היה לגמרי שלם, הנה, יש פה תצלום. ואני יודע מה יגיד לי השופט? השופט יגיד לי שהמצלמה משקרת. אין פה כלי שבור, שלם. יש פה אוסף של שברים שנראים שלמים. אבל למעשה, זה שבור. והוא יהיה צודק. השופט יהיה צודק, כי זה בדיוק, זה בדיוק מה שהגמרא אומרת. שנכון שזה שלם, אבל זה בעצם אשליה אופטית, מבחינה משפטית. מבחינה טכנית, זה באמת נכון. מבחינה משפטית, זה אשליה אופטית. מדובר פה באוסף שברים, שברגע זה הם עדיין מחוברים. וואו.
עכשיו בואו תראו את ההשלכה הפילוסופית המדהימה של הדבר הזה. נדאי מעצמנו שעברנו את הסיפור הזה, לא הצלחתי להרוויח את 900 הדולר האלה, כי השופט טען שזה כלי שבור, ממילא שמעון שילם, מרשי שמעון שילם את כל מ-1,000 הדולר לראובן, כי הוא הזיק אותו. אני בתור עורך דין לקחתי את התקדים הזה, ואמרתי בואו, אולי יום אחד יהיה בזה שימוש. 3 חודשים אחר כך מתקשר אליי יוסף. אומר לי, שמעתי שאתה עורך דין שככה מתמחה במקרים קשים, תשמע, יש לי אתגר בשבילך. אני משלם לך אם אתה מציל אותי ומייצג אותי 100,000 דולר. אבל דע לך שמדובר בקייס ממש ממש קשה. מאשימים אותי ברצח. והתנאים הם ממש לרעתי, ואני יודע שאני הולך לשבת על זה מאסר עולם. אם תציל אותי 100,000 דולר. אוקיי, אני מבקש ממנו יותר פרטים, ספר לי מה היה. הוא אומר, תשמע, היה שם איזה מישהו, הרגיז אותי, ממש הרגיז אותי, עלה לי על הצדים, ונמאס לי ממנו, ולקחתי אקדח ויריתי בו. ואני מודה, יריתי בו, הרגתי אותו. היו שם 50 איש שראו את זה. אני שפוי. עכשיו תציל אותי. 100,000 דולר. 100,000 דולר ממש יעזרו לי בחיים עכשיו, אבל הקייס נראה שאין סיכוי. מה אני... איך אני אציל אותו? אי אפשר להגיד פה שאין עדים, כי יש עדים. הוא מודה. הוא טוען שהוא שפוי לגמרי. אין אפשרות לחשוב שאולי הוא היה לא נורמלי, אני יודע, היה בכעס, היה חסר שליטה. כל הנתונים לרעתי. אני אומר לו, תדע מה, אני יכול להפסיד. בוא אני אקח, אני אצג אותך. אני אומר, אם נצליח, נצליח. אני מנסה לחפש כל מיני פרצות משפטיות ואפשרויות כאלה או אחרות. כלום. מגיע יום המשפט שלנו, יום שלישי בשעה 11 בצהריים, ואני מגיע לבית המשפט כבר בבוקר, יודע שכנראה אני הולך להפסיד ולהגיד שלום ל-100,000 דולר האפשריים האלה. ומה שקורה זה שההרכב של השופטים באותו יום בבית המשפט, כבר מ-9 בבוקר, זה הרכב של השופטים שלפני 3 חודשים פסק לטובתו של יהודה כשאני הצגתי את שמעון ואמר שיהודה שבר כלי שבור. זה אותו שופט, אותו הרכב שופטים. נצנץ במוחי רעיון, אמרתי וואו, יש לי פה קייס. אני בא למשפט בשעה 11 ואני אומר לשופט, אני מבקש להציל את מרשי מאשמת רצח. איך אומר לי השופט? הוא מודה, היו עדים, הוא שפוי. כל זה נכון, אני אומר. עדיין, לפי התקדים המשפטי שאתה פסקת לפני 3 חודשים, אתה צריך לפתור אותו עכשיו כדי להיות עקבי. אני אגיד לך למה. אתה זוכר את הסיפור של האגרטל, אני אומר לשופט? עכשיו בוא נניח שהאגרטל הזה זה בן אדם. ונניח שהבניין של 10 קומות האלה, כל קומה זה שנה. אז כל קומה, סליחה, כל קומה זה 10 שנים. עכשיו, האדם הזה נולד לפני 40 שנה, הנרצח. תוחלת החיים שלו היא 100 שנה. עכשיו, למעשה, כשהוא נולד, הוא, כמו הגרטל שמתחיל ליפול, עברו 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, כאן הוא נרצח. כן? עכשיו, מה היה קורה? הרוצח לא היה רוצח אותו. הוא היה ממשיך ליפול, נכון? עוד 10 שנים, עוד 10 שנים, עוד 10 שנים, הוא הגיע לגיל 100, הוא היה מת, נכון? זאת אומרת, זה כמו הגרטל, שאם אף אחד לא היה מפריע לו, הוא היה נופל למטה ומת, נכון? עכשיו אתה אמרת, אני אומר לשופט, שמכיוון שהגרטל הזה נמצא בדרכו הבלתי נמנעת אל מותו, הוא נידון כמת מהרגע שהוא עזב את הקומה העליונה. אם ככה, לפי אותו תקדים משפטי שבו אמרת שיהודה לא עשה כלום כשהוא ירה באגרטל, אז גם הרוצח שרצח אותו, אם הוא לא היה רוצח אותו, הוא היה מת בכל מקרה בעוד 60 שנה, נכון? אז הוא שבר כלי שבור, הוא רצח אדם רצוח, הוא רצח אדם מת. מה דעתכם על הטיעון המבריק הזה? שווה 100,000 דולר? ככה, היהודים עושים כסף. שווה 100,000 דולר. אני אגיד לכם, אבל מה יקרה בבית המשפט? השופט ממש יתרגז כשאני אעלה את הטיעון הזה, והוא יגיד, תגיד, אתה לא מתבייש? מה, אתה משווה בין בן אדם לאגרטל?
אז אני אגיד לו, כבוד השופט, אפשר להירגע, אני יודע שזה אדם וזה הגרטן, ידוע לי. אבל אני טוען שאין פה שום הבדל סיגניפיקנטי בין האדם לבין הגרטן. נכון, הגרטן זה חומר, והאדם יש לו נגיד נשמה, אם השופט דתי אני יכול לדבר איתו במושגים דתיים, או יש לו אישיות. אז מה? אני אומר לשופט. בוא נבדוק רגע איזה נזק נגרם בין לפני הרצח לאחרי הרצח. אם ניקח רק את החלק הפיזי של האדם, את הגוף שלו, אין שום הבדל בין האדם לבין האגרטל. מסכים כבוד השופט? כן. אבל זה בן אדם. מה זאת אומרת זה בן אדם? יש לו נשמה. אוקיי, אז אני אומר לשופט. עכשיו בוא נראה מה ההבדל, מה קרה לנשמה. כשהוא נרצח, מה קרה? לפני הרצח הנשמה הייתה בתוכו. אחרי הרצח הנשמה מחוץ לגוף. אז הנשמה לא קרה כלום, לפני זה הייתה בפנים, עכשיו היא בחוץ. למה קרה? לגוף. עכשיו הגוף זה כמו האגרטל בדיוק. אז מה ההבדל? אז מה ההבדל? מה מותר האדם מן הבהמה? הנשמה? עכשיו צריך להוכיח שנגרם נזק לנשמה. לפני זה הייתה בפנים, עכשיו היא בחוץ. So, אז מה? מי אמר שלא טוב לה בחוץ יותר מה שאני אומר? אולי יותר טוב לה, לנשמה. אבל אתה לקחת את החיים של הנשמה במועדך, זה לא מה שאלה. אז מה? שיטה לא טוב. את יודעת מה? אני אגיד לך, אני עורך דין. אני עורך דין טוב, אני עורך דין, רק לצורך העניין, לא עורך דין. אני עורך דין טוב, אז מי יכול לטעון את הטיעון הבא? אם את לא צמחונית, אז אני אשאל אותך, תגידי, יש הבדל בין אדם שרוצח אדם לאדם שרוצח תרנגולת כדי לאכול שניצל? בשבילי זה אסור לעשות את זה. צמחונית. לדעתי שאני אסתבר פה בקליפורניה, זה ממש בעיה. בניו יורק היו על המקום, אומרים לי שיש הבדל מהותי בין תרנגולת לבין בן אדם. מה ההבדל? לכאורה יש, אם את מדברת על חיים, אז התרנגולת חיה, וגם האדם חי, מה ההבדל? זה השכל. אז זה לא הנשמה עכשיו, זה השכל. אז אם זה נשמה שהיא אינטליגנטית, כלומר יש לה גם שכל, זה נקרא רצח. אם זה תרנגולת שיש לה נשמה או נפש בלי שכל, זה הבדל. זה הבדל. ועל זה משאירים בן אדם בכלא כל החיים? בגלל ההבדל הזניח הזה? ככה שיהודה מתקשר למשטרה, הוא אומר שיש לו כוונה לרצוח היום את שמעון. הוא מתקשר למשטרה, מודיע בראש. הוא נוסע לכיוון לבצע את הרצח, שמעון רץ ברחוב, הוא נתקע בו ברכב, והורג אותו, אבל כתאונה. בתאונה, עושים חקירה ואומרים שהוא רץ, זה לא היה במקום הנכון או לא היה במקום הנכון, זה היה בתאונה. האם זה רצח או שזה תאונה? זה רצח. גם אם כן, תעזוב, אנחנו מספיק מסובכים במקרה שלנו, עזוב את זה. אני רוצה לדון בנושא העקרוני הספציפי הזה, מה ההבדל בין אדם לאגרטל, ושימו לב, כבר זה הפך להיות מדיון טכני-משפטי לדיון פילוסופי. מה משמעות המושג שנקרא חיי אדם? מה זה חיי אדם? באיזה קדושה יש לחיי אדם יותר מחיי הפרה שאנחנו בשמחה עושים עליה אותה על האש? ואף אחד לא משאיר אותנו ברצח. מה ההבדל? מה ההבדל? ההבדל הוא, אני אגיד לכם מה הוא ההבדל. ההבדל הוא הבחירה החופשית. זה כל ההבדל. זה השכל, זה הנשמה וזה הבחירה החופשית. רק לאדם יש בחירה חופשית. וקדושת חיי אדם נובעת מהעובדה הבאה. כשחלילה אדם רוצח אדם אחר, גם אם האדם הנרצח הוא לא אדם חיובי. לא אדם חיובי. אם הוא היה ממשיך לחיות, הוא היה יכול באמצעות הבחירה החופשית להפוך את עצמו מאדם שלילי לאדם חיובי. את זה הוא לקח לו. וזה רצח. זה כל עניין הרצח. זה כל הסיפור. האדם הוא יצור בעל ערך שכשאתה לוקח את החיים שלו, אתה גוזל ממנו את אפשרות המימוש של הפוטנציאל האנושי שלו. זאת סיבת הרצח. זה המושג שנקרא חיי אדם. הגוף הוא חומר, ועל זה שלמה המלך מקונן בכל ספר קהלת. אנשים טיפשים. אנשים חיים בתוך הבועה של החומר, כאשר החומר זה הבל הבלים. עיקר הדבר זה הדבר שנמצא מעל השמש. זה עיקר הדבר. כי החומר הולך למות. החומר הוא חסר משמעות. אתם יודעים איך שלמה מסיים את הספר שלו? באופן מאוד טרגי. הפרק האחרון, פרק י"ב, הוא מתאר פה כך.
הוא זכור, הוא אומר לאדם, אחרי כל מה שהוא תיאר, שהכל הבל הבלים, אומר שלמה המלך, מה המסקנה של כל הדברים האלה? הוא זכור את בוראך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה, והגיעו שנים אשר תאמר, אין לי בהם חפץ. החלק האחרון של החיים של האדם הוא חלק מאוד מדכא. כל מי שליווה אנשים בשנים האחרונות לחייהם, בטח בימים האחרונים לחייהם, אם הם לא מתו במיטה פתאומית, זה ימים שאין בהם חפץ. אין טעם, אתה לא יכול לעשות שום דבר כבר. אלה הימים האלה, זה אומר, החיים זה דבר מאוד יקר. כדאי לזכור את האמת ולנהל את החיים נכון כשזה עדיין אפשרי. כי יבואו ימים שאין בהם חפץ. עד אשר לא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים ושבו אוהבים אחר הגשם, ביום שיזעו שומרי הבית זה הכל משנים. והתעוותו אנשי החיל ובטלו התוכנות כי מיעטו וחשכו הרועות בערובות וסוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה ויקום לכל הציפור וישחו כל בנות השיר. גם מגבוה ירו וחתחתים בדרך וינעץ השקד ויסתבל לחגיו ותפר האביונה כי הולך האדם אל בית עולמו. הולך האדם אל בית עולמו. אני אגיד לכם את הדברים שלא קל לשמוע אותם, אבל יש סיבה. טובה, המטרה של חלילה היא לא לדכא, אלא להראות את נקודת האור מתוך מודעות לטרגדיה. האדם, זה מה שקורה כאן, הולך האדם אל בית עולמו. כל צעד שאנחנו עושים בחיים זה צעד נוסף ליעד. כי מי שטס הרבה, אני יכול לתאר לכם דו-שיח שנערך בין נוסע לבין הדיילת בדלפק בנמל התעופה. אתה מגיע, what is your destination? אז אתה אומר, אני נוסע לרומא. Let me be clear, היא אומרת, what is your final destination? אז אם יש לך, אתה נוסע לכמה מקומות, מה היעד הסופי? So, זה לא כל כך מצחיק. כשאתה שואל אדם, תגיד, לאן אתה הולך? אז אנשים יגידו לך, אני הולך לבנק, אני הולך לעבודה, אני הולך לקחת את הילד לקופת חולים, לגן, לבית הספר. אוקיי, כל התשובות האלה הן תשובות נכונות, אבל what is your final destination? מה, לאן אתה הולך בסוף? התשובה היא, אני הולך לבית קברות. ולא כדי לקבור מישהו, אלא כדי להיקבר. בינתיים, בדרך, אני הולך לפה, ואני הולך לקופת חולים, אני הולך למכולת, ואני... זה כל זה תחנות בעיניים. But what is your final destination? זה ה-final destination. כי הולך האדם אל בית עולמו. עכשיו הוא מסכם את כל הספר והוא אומר, הכל הבל הבלים. אנשים רצים לקנות את זה, לעשות את זה, לעשות את זה. כל זה הבל. למה זה הבל? כי אם אתה מסתכל על סוף המסע, אז בשביל מה בזבזת את הזמן בדרך? תרוץ ישר לשם. מה אתה קונה, עוסק, נכנס לחובות, לדאגות? כמובן. הכל הבל הבלים, נכון? אז הספר הזה הוא ספר כל כך טרגי, הוא אומר לך, שמע, אין טעם לחיים. אין טעם. אין טעם. מי שמבין את הפרינציפ של החיים, מבין שלא שווה לחיות אותם. אוי, אוי, אוי. אמרתי לכם שזה לא כאן לשמור. אבל אני אומר את זה רק בגלל ההפתעה שקיימת בסוף הספר. שלמה מסכם את כל הספר, אחרי שהוא אומר לך עוד פעם, תראו, זה פרק י"ב. והדיכאון רק הולך וגובר מפרק א' לפרק י"ב. וכאן הוא מגיע לשיא, כן? אבל כשהוא מגיע לפסוקים האחרונים, אתם יודעים מה כתוב בסוף הספר? דבר ממש מפתיע. במקום סוף דבר, בוא נתאבד עכשיו. שזה היה צריך להיות המסקנה. תראו מה הוא אומר, דבר מאוד מרתק. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. אז קודם כל הוא אומר, אל תתאבד. חכה, חכה. לפני שאתה מתאבד, בוא, אני אראה לך מוצא ממלכודת המוות הזאת. אתה יודע מה המוצא? לשמור את המצוות. מה? איך? איך זה יפתור את הבעיה? ואם אני אשמור את המצוות, אז אני לא אגיע בסופו של דבר לפיינל דסטיניישן.
אבל שלמה אומר את זה, וכבר למדנו שכדאי להיזהר לפני ששופטים את מה שהוא אומר, כי הוא אומר דברי חוכמה. וכאן נמצא הפתרון המדהים למלכודת המוות של החיים, שזה בית הקברות בסוף הדרך. המוצא הוא זה, סוף דבר, המסקנה, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. המצוות הם האפשרות היחידה להיחלץ ממלכודת המוות הבלתי נמנעת הזאת. איך? כאן נמצא סוד גדול מאוד, איתו אני אסיים, אם יהיה לכם כוח להקשיב. אני רואה שזה דורש מאמץ ומסירות נפש לא פשוטה, אבל בואו נעשה את זה. מה זה מצווה? ציווי, סבתא. מצווה. מתחבר. אז בואו נכתוב כמה מושגים. את המילה מצווה, הואיל ויש לנו יותר ממצווה אחת, אז זה מצוות. יש לנו תרי"ג מצוות. אם ניקח את המילה מצוות, ונפריד את המם מיתר המילה, נקבל את המילה צוות. צוות. הואיל ויש פה, אני כתבתי את זה בכוונה, אפשר לכתוב את זה עם וו אחת, אבל אז זה יכול להישמע כמו מצות. אז לכן כתבתי את זה עם דאבל וו, שזה יהיה ברור שזה מצוות. אפשר, הואיל וכותבים את זה בדאבל וו, יש פה בעצם שני צוותים. שני צוותים. ויש מכנה משותף מעניין ביניהם. הצוות הראשון זה המצווה, והמצווה שהיא גילוי רצונו של המצווה, שכשהמצווה בוחר בבחירתו החופשית לבצע את הציווי של המצווה, הוא מתחבר למצווה. עכשיו, מה ההבדל בין המצווה למצווה? המצווה נמצא מעבר למגבלות הזמן והמקום, כלומר, זוכרים, הוא נצחי ואינסופי, כאשר המצווה, הואיל ויש לו גוף, הוא נמצא בתוך המסגרת של המקום והזמן, ולכן הוא זמני וסופי. יש לו גבולות במקום, גבול במרחב, במקום ובזמן. מה קורה כשהוא בבחירתו בוחר לעשות את רצונו של המצווה? הרצון החופשי שלי, שאני מחליט לחבר אותו לרצון האלוקי, אני מתחבר לאלוקים. וכשאני מתחבר לאלוקים, אז אני הופך להיות משהו שנמצא מעבר לגבולות הרגילים שלי. כי בתוך הגבולות שלי, אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה, לא את מה שהוא רוצה. וכשאני עושה את מה שאני רוצה, אז אני בתוך ההבל. אבל אם אני עכשיו מבטל את הרצון שלי כדי לעשות את הרצון שלו, אז הרצון זה בעצם כל המהות של האדם. רצונו של אדם כבודו, רצונו של אדם זאת נקודת הכובד שלו. ואם אני בוחר להתחבר לרצון העליון, אז אני הופך להיות משהו שהוא תפל לרצון העליון. עם כל ההשלכות של זה שנראה אותם עוד רגע. זה הצוות האחד. הצוות השני זה המצווה עצמו. המצווה עצמו מורכב מגוף פיזי, מוגבל במקום ובזמן, ומנשמה רוחנית שאיננה מוגבלת במקום ובזמן. וכדי לעשות מצווה, אני צריך הן את הגוף ואת הנשמה ביחד. הגוף לבד לא יכול לעשות מצוות. הנשמה לבד לא יכולה לעשות מצוות, צריך תמיד את הצירוף שלהם. כשאני מצרף את שניהם ביחד, את הגוף ואת הנשמה, בהתאם לרצונו של המצווה, אני לוקח פה דבר מוגבל, מצרף אותו לדבר בלתי מוגבל בתוכי, שהוא הנשמה, ואת שני אלה אני מצרף אל הדבר הבלתי מוגבל, שזה המציאות הרוחנית, האלוקית. ועכשיו קורה הדבר הבא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. זיכוך זה להביא לידי ביטוי את הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה הנשמה. אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. אבל הנשמה הטהורה נמצאת בתוך גוף עכור. והיא לא סתם נמצאת שם. רק בגלל שהיא שם יכולה להתלבט ויכולה להיות לבחירה חופשית. והתפקיד שלה זה לקחת את החומר ולרתום אותו ככלי לרוח, ואז הוא הופך להיות תפל לנשמה, ויש פה כלל מאוד מרתק. אז בואו נראה עכשיו שוב את הצוותים. המצווה, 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 הגוף והנשמה, והחומר והרוח. כשאני מצרף את כל אלה, אני יוצר פה צוות שנמצא כאן, הנה הצוות, במצוותיו, ואני יוצר פה קדושה, קדושה. לקדושה הזאת יש השלכות מדהימות. היא בעצם מבטאת את הבחירה. לצירוף הזה. בואו נראה.
יש כלל שאומר, עבד מלך כמלך. אנחנו היום לא מכירים את המושגים שנקראים, שנקראת, אין מלכים היום בעולם. המלכים היום זה סתם בובות ייצוגיות. אפילו מלכת אנגליה, היא לא בעצם מנהלת את העניינים. ראש הממשלה בבריטניה אמור לנהל את העניינים. זאת אומרת, המלכים הם לא, הפעם היו מלכים. וכשיש מלך ושיש לו נתינים, אז יש לו בעצם שני גורמים, את המלך ואת הנתינים. כאשר כל הנתינים של המלך הם בעצם עבדי המלך, כולם. עכשיו, רואים למלך, מה ההגדרה של מלך? שהוא קובע, איך אמר פרעה ליוסף? אני פרעה ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בארץ מצרים. המלך קובע עד הסוף מה עושה כל אחד ואחד מנתיניו. אבל אם יש לו יותר מ-100 או 100,000 או 100,000,000 נתינים, עכשיו שהוא, כל אחד יבוא לשאול אותו להרים את היד, לא להרים את היד, המלך לא יהיה לו זמן לעשות שום דבר אחר. מה עושה המלך? לוקח כמה מנתיניו וממנה אותם לשרים. הם עדיין ממשיכים להיות עבדי המלך מצד היחס שלהם אל המלך, הם עבדי המלך. אבל ברגע שהוא מאציל עליהם מסמכויותיו, והוא אומר להם, עכשיו אתם, אני, אין לי זמן להתעסק עם זה. אתה תהיה שר השיכון, מי שרוצה לבנות, אתה תיתן לו אישור בנייה. עכשיו אני מאציל, אומר המלך, לך, אתה אחד מהנתינים, אחד מהעבדים, אבל אני מאציל עליך סמכות של המלך. אם תעשה את מלאכתך נאמנה, הרי שעבד מלך כמלך, אתה בעצם, לא מבחינתי, אבל מבחינתם של יתר הנתינים, המילה שלך היא כמו המילה של המלך. עבד מלך כמלך, ומי שימרה את פיך בעצם ימרה את פי המלך. זאת ההגדרה של עבד מלך כמלך. אם העבד נאמן למלך, אם העבד מורד במלך, נגיד צער שקיבל סמכויות הוא מורד במלך, אז הוא מפסיד את הכל. הוא גם לא כמלך כי הוא לא מלך, אבל הוא עכשיו גם לא עבד של המלך. הוא יותר גרוע מזה, הוא מורד במלכות. בסדר? אבל אם הוא עבד מלך, הרי הוא כמלך. עכשיו שימו לב לכלל הזה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו גוף ונשמה. זה לא שלנו, הוא נתן לנו. אף אחד מאיתנו לא בחר את הגוף שלו, אף אחד מאיתנו לא בחר את הנשמה שלו, קיבלנו את זה. איפה אנחנו בתמונה? מה אנחנו עושים עם מה שקיבלנו? יש לנו גוף ונשמה, ואנחנו צריכים להחליט מי מביניהם מוביל ומי בעצם משרת את מי שמוביל. במילים אחרות, אנחנו קובעים בין הגוף והנשמה שלנו מי העבד ומי המלך. הכלל הוא כזה, שעבד מלך כמלך, והעבד לעולם לא יכול להיות יותר מן המלך. אף פעם, הוא כמלך, אבל לא יותר מזה. והנה ההשלכות הדרמטיות, וזה הסיומת שתסביר את הכותרת, תאמר מצוות וסוד תחיית המתים. אז דיברנו באריכות רבה, אבל עכשיו במשפט אחד, אחרי כל מה שאמרנו, הכל יתברר. תראו. הגוף והנשמה, אנחנו צריכים למקם כל אחד מהם, או כמלך, מטרה, או כעבד מלך, אמצעי. ואנחנו, החיים מזמנים לנו כל מיני סיטואציות. והסיטואציות האלה הם האתגרים שלנו, כי בכל סיטואציה כזאת אנחנו נצטרך לקבל החלטה. וההחלטה תהיה, האם אני מפעיל פה עכשיו את הגוף או את הנשמה, את האינטרסים של הגוף, את האינטרסים של הנשמה. כלומר, את מי אני ממליך למלך, וממילא את מי אני שם כעבד למלך. והאפשרויות הן כאלה. הגוף הוא זמני, מוגבל בזמן, ולכן הוא בן מוות. הנשמה היא נצחית, ולכן היא בת על מוות. ולכן ההחלטה שלנו, מי מוביל ומי נגרע, היא קריטית. כי תראו מה היא אומרת בעצם. היא אומרת כך, שאם אני לוקח את הגוף ושם אותו במרכז, הוא זה שלפיו אני מקבל החלטות. יש לי נשמה, אבל היא המשרתת של הגוף. כך אני מקמתי אותה. אבל מי שמוביל אצלי, מי שהמלך זה הגוף. הועיל והגוף, אני החלטתי שהוא המלך, והגוף הוא מוגבל בזמן, ממילא הזמן המלכות שלו מוגבל לקדנציה של 120 שנה. In the good case. במקרה הטוב, 120 שנה, נכון? הכלל הוא שאם אני מיקמתי את הגוף בתור מלך, ממילא שמתי את הנשמה בתור עבד מלך. הנשמה היא בת על מוות. אבל הואיל ואני בחרתי למקם אותה כמשרתת של המלך, היא לא יכולה להיות יותר מהמלך. ולכן אף על פי שמצד עצמה היא בת על מוות, הואיל ואני מיקמתי אותה כמשרתת של החומר בין המוות, הרי שכשהחומר יגיע לסוף תקופת מלכותו, הוא ימות וגם היא תמות איתו. וזה הדבר שנקרא כרת. ונחרטה הנפש שלי.
הנפש שלמרות שהיא בת על מוות, אבל אני בחרתי למקם אותה חלילה כמשרתת של החומר, כל עוד החומר חי, אז היא עבד מלך. ברגע שהחומר יגיע לסוף דרכו, גם היא תגיע לסוף דרכה. זה החלק הפחות משמח בעניין. אבל החלק השמח של המשוואה, שאיתו נסיים, נסיים בטוב, זה הדבר המדהים של מה קורה אם אני לוקח עכשיו את החומר ואומר לחומר, תשמע, כל המשמעות של הקיום שלך זה רק עד כמה אתה משרת את הרוח. כלומר, אתה עבד והיא המלכה. הנשמה היא המלך. מה קורה אז? אז קורה הדבר המדהים הזה. המצב בדיוק הפוך מכרת. במצב של כרת, הנשמה שהיא בת על מוות, הופכת להיות בת מוות, כי היא לא יכולה להיות יותר מאדונה הגוף. ובמקרה ההפוך קורה הדבר ההפוך. הואיל והנשמה היא בת על מוות, והגוף הוא משרת נאמן של הנשמה, הוא לא מורד במלך, אלא משרת את המלך, חל עליו הכלל של עבד מלך כמלך. וזה בדיוק הדבר שנקרא סוד תחיית המתים. כי החומר, כשהוא שלעצמו, הוא מוגבל בזמן, ולכן הוא בן מוות. תחיית המתים זה למוטט את גבולות החומר, ואפשר לעשות את זה רק כשאתה לוקח את החומר ומצרף אותו לרוח, גם לנשמה וגם למצווה, לבורא. זה סוד תחיית המתים. וזה המוצא שמציע שלמה המלך. אל תתאבד. אל תתאבד. כל מי שרוצה להתאבד רואה את עצמו בתוך הבועה של החומר. אבל אם יש לך גם נשמה, יש לך אפשרות לחלץ את הגוף בין המוות ממלכודת המוות על ידי הפיכתו לכלי לחלק הרוחני. זה סוד תחיית המתים. אלה הדברים, תודה לכם על ההקשבה. וזה נושא שמי שלמד אותו לעומק ומי שמבין את המסר שלו, זה יכול לתת את אותה מוטיבציה הנדרשת גם באותם דברים שאנחנו לא מבינים למה, אנחנו יודעים שהבורא ברא אותנו, ברא את הגוף שלנו, ברא את הנשמה שלנו, הוא נתן לנו את המצוות לטובתנו, ובדיוק על זה נאמר, כל ישראל, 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 יש להם חלק לעולם הבא. ישראל זה מי שמקבל את דבר האל. אלה הדברים.